ועכשיו בא ומרצה לי על תורה ודברים כאלה. אני כיהודי רוצה לשמוע דברים כאלה, ולא נצרות ודברים כאלה. אתה מבין, למרות שאני חילוני ויש עליי קעקועים והכל, ואני מעשן ומחלל שבת, אבל אוהב לשמוע דברי תורה ודברים לפי דעתי אמת. 10 המכות באות להראות שהבורא מושל ושולט על כל הבריאה כולה, מהתהום למטה עד שמי השמיים למעלה. מכה ראשונה דם, מכה שנייה צפרדע, ערוב, הרבה. ומכה עשירית, הוא מראה שהוא שולט ומשגיח ורואה כל בריאה ובריאה, מכת בכורות, ומכה ברגע אחד את כל בכורי מצרים. מהי התכלית של הבריאה? למה אני נמצא פה? אתה לא יודע, תברר. שמעתי מספר בדיחה. ננסה, לא מזיק. להפסיד, לא תפסיד. לדעת האמת. אני יהודי ללא שינוי. 3,300 שנה אין שינוי. התורה הזאת נצחית, חוקת עולם לדורותיכם לא תשתנה. שמה ישראל. Adonai Eloheinu Adonai Echad. אני רוצה להתחזק. אי אפשר להיות קומסי קומסה. שוטף מוחות? אי אפשר לשטוף לבן אדם את המוח. אני בא מתוך רצון, בא לשמוע איך הוא ישטוף לי את המוח. גם היינו בהרצאות שלו ועוד לא שטף לנו את המוח. זה אומר שהוא לא עושה שטיפת מוח, שהוא אומר דברים נכונים. הוא מוכיח את הדברים שלו. וזה לא פעם ראשונה שאנחנו פה, בגלל זה לא מפחדים לבוא. ואמרתי לך ששמעתי קלטות וקלטות וידאו, זה לא שטיפת מוח בכלל. אני מחליט בבית שלי אם טוב לי או לא טוב לי, ואני שומע את ההרצאה, אני מחליט אם זה טוב או לא נכון, או אמת, או כל דבר אחר. איך שופכים לבן אדם מוח אני לא יודע. זה שאתה לא יודע את חוקי התורה ולא למדת ולא לימדו אותך, אתה אדם משכיל, תיגש לספר לבד ותלמד. ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, השם עלינו ברחמם ירוויח. לפני חודשים הגיע למשרדנו אחד מהמפקדים הבכירים בחיל האוויר. הייתה לו שאלה, האם ניתן להוכיח שיש בורא לעולם? אבל בלי משל, בלי דוגמאות, קונקרטי. אמרתי לו, בעזרת השם, אם אתה מבין מהר, תוך 20 דקות, ואם יותר מהר, תוך 5 דקות. אפשר להוכיח לך לוגית שיש בורא לעולם. שאל, מה ההוכחה? אמרתי לו, אתה. אמר, אני ההוכחה? אמרתי לו, כן. אם נוכיח שאתה נברא ולא על ידי עצמך, מוכרח שברא אותך
מי שקדם לך. עוד פעם, אם נוכיח שאתה נברא בלא על ידי עצמך, מוכרח שברא אותך מי שקדם לך. הוא הבין, שאלתי אותו אם הוא יודע שהוא נברא, הוא אומר כן. אמרתי לו, יש לך הוכחה שאתה נברא? אמר, אני יודע שאני נברא. אמרתי לו, והוכחה יש לך? אתה זוכר את רגע הבריאה שלך? אומר לי, לא. אמרתי לו, אז אתה יודע מתוך אמונה שכך היה, אבל אתה לא זוכר את המאורע, אין לך הוכחה, בוא אני אוכיח לך. אמרתי לו, תקשיב טוב, יש שתי אפשרויות, צריך לתפוס ראש עכשיו, בגלל שפה אני נמצא בחיפה, אז אני עולה ללבל אחד יותר למעלה, אני סומך עליכם. יהודים יקרים, שתי אפשרויות, או שהיית לפני שנבראת, או שלא היית לפני שנבראת. אחת משתי אפשרויות. אם היית לפני שנבראת, לא היה צריך שתיברא כי היית. אם היית לפני שנבראת, לא צריך שתברא את עצמך כי כבר היית. ואם לא היית לפני שנבראת, כיצד בראת את עצמך? שהרי לא היית בשביל לברוא את עצמך. מוכרח שנבראת על ידי מי שקדם לך. הבנתם? הבנתם? מי יכול לחזור? בבקשה. קום. אנחנו? ושלנו? שלו. נפלא. זה כבר משהו אחר. נקודה. מישהו יכול לחזור על מה שאמרתי? אז אם לא, אני חוזר עוד פעם עם דוגמה ממשית. הנה מפקד חיל האוויר, שתי אפשרויות, או שהוא היה לפני שהוא נברא, או שהוא לא היה לפני שהוא נברא. אם הוא היה לפני שהוא נברא, לא צריך שיברא כי הוא היה. אם הוא לא היה לפני שהוא נברא, איך הוא היווה את עצמו אם הוא לא היה קודם בשביל להוות את עצמו? מוכרח שהוא נברא על ידי מי שקודם לו. ברור או נביא בשני בקבוקים? ובכן, מוכח שאני במפקד חיל האוויר וכל היושבים כאן נברנו על ידי מי שקדם לנו. זאת אומרת, הנברא מעיד בעצם שהוא נברא על ידי מי שקדם לו ולא הוא ברא את עצמו. זה ברור, כל נברא מעיד זאת. נמצא שכל הנבראים שנבראו בעולם, מוכרח שהיה להם בורא שברא אותם. מוכרח, אי אפשר נברא בלי בורא. וראשון הנבראים נברא על ידי בורא שקדם לו, ולבורא מוכרח שלא היה בורא, כי אם לבורא גם היה בורא, גם הוא נברא כמונו. בנבראים בלי בורא אי אפשר, ובורא שיש לו בורא אי אפשר. מוכרח שיש בורא שברא לכל הנבראים, ואנחנו מעידים על כך. עד פה ברור? אם לא, אני אחזור עוד פעם. זה לא נגמר עם כך. איך? לא נגמר עם כך. למה לא נגמר? תמיד יש בורא לבורא. אם תגיד שתמיד יש בורא לבורא, יש בורא נברא, בורא נברא, בורא נברא, בורא נברא, אני אביא אותך למסקנה מחודשת שיש בורא. כיצד? יש שתי אפשרויות. שהמצב של בורא נברא, בורא נברא, בורא נברא, בורא נברא, בלי סוף, מוכרח שני מצבים. או, זאת אומרת אחד מהם, או שהמצב הזה מוכרח,
וזו הדרך שאתה נוקט בה כרגע, שזה מוכרח ככה כל הזמן, או שזה לא מוכרח. אם זה לא מוכרח, אז נפלה הטענה שלך, כי זה לא צריך להיות כל הזמן, אם זה לא מוכרח. אם זה מוכרח, מוכרח שיש מכריח לכל המוכרחים האלה שהוא חוץ להם. מוכרח שיש מכריח כל הזמן שהוא נצחי, הוא פרוס על כל הנצח, ומכריח כל אחד להיות בורא נברא, בורא נברא, בלי הפסקה. שאם לא יהיו מוכרחים על ידו, אז בעצם זה יכול להיפסק. המכריח לכל המוכרחים זהו הבורא שחוץ להם, גם לשיטתך. Do you understand, מוללה? כן, בבקשה. יש אפשרות שלישית, אני חושב. בבקשה. אם הוא היה לפני שהוא נברא, אבל לא היה בצורה אחרת, וכשאתה קורא לזה שהוא נברא, הוא רק קיבל צורה אחרת. אני לא מדבר עכשיו על החלפת צורות, אנרגיה פושטת צורה, לובשת צורה. אני מדבר על עצם היותו של גוף, לא דווקא אדם. כל גוף נברא. כל גוף היום, לפי המדע, שייך בזמן, בגיל. אם אתה בן 30 נגיד, אז ברור שלפני 35 לא היית. ואם תעמוד את העולם ב-15 מיליארד שנה, ברור שלפני 16 לא היה. ואיך זה נהיה? אנחנו לא יודעים בדיוק את זה. נכון, גם סטיבן הוקינג לא יודע וגם דרווין לא יודע. אבל מה? ההבדל הוא שמה שאני אומר לך זה דבר מוכרח. לא צריך לדעת, זה מוכרח. אם אני רואה שאבן קפצה מהחצר ופגעה בי, אני יודע שמישהו שליח אותה או גורם כלשהו גרם שהיא תושלח עליי. זה ברור לי. אני לא חייב למצוא דווקא את הזורק. ובגלל שלא מצאתי את הזורק, אני אגיד שלא ייתכן שקיבלתי מכה מאבן. זה ברור לי שקיבלתי. וזה ברור לי שהיא באה מהחצר. ואני לא מוצא את הזורק. אבל מוכרח שהיה פה גורם שגרם לזריקת האבן. אנחנו מתקדמים שלב הבא. מוכרח שהבורא הוא מגביל ולא מוגבל. הנה הכוס הזאת מוגבלת, יש לה גבולות. השולחן הזה מוגבל, יש לו גבולות. האולם מוגבל, יש לו גבולות. הקבלן הגביל אותו, או העירייה, תלוי. כדור הארץ מוגבל, מישהו הגביל אותו. הירח, השמש, הכוכבים מוגבלים, מישהו הגביל אותם. הגלקסיות מוגבלות, מישהו הגביל אותם. המקביל לכל המוגבלים הוא הבורא שברא לכל הנבראים, הוא עצמו אינו מוגבל. שאם הוא היה מוגבל, היה מישהו מעליו מי שהגביל אותו. מוכרח שיש מקביל לכל המוגבלים שאינו מוגבל. עוד מוכרח. מוכרח שהבורא הוא כל יכול. אם הוא לא כל יכול, אז הוא מוגבל. וזה אמרנו אי אפשר. לכן מוכרח שהוא הכל יכול. עכשיו שימו לב. אולי נאמר שיש שניים הכל יכול? אי אפשר שיהיו שניים הכל יכול, רק אחד. לדוגמה, אנחנו חוזרים לכוסות. אם נאמר שזה הכל יכול וזה הכל יכול, נשאל, האם הכל יכול הזה יכול להגביל את זה? אם הוא יכול להגביל את זה, אז זה מוגבל, לא הכל יכול. אם זה לא יכול להגביל את זה, אז הוא מוגבל, לא הכל יכול. אי אפשר שיהיו שניים הכל יכול, רק אחד. אם כן, מצאנו את הבורא, הכל יכול, המקביל ואינו מוגבל, שברא לכל הנבראים, לא במשל ולא בחידה, אלא מבחינה לוגית זה הכרח מעצם היותנו נבראים, ואנו העדות על מציאותו. כמו שכתוב בתורה, אתם עדיי. והרמב"ם בספר המדע פותח בשורה הראשונה ואומר את כל מה שאמרתי. יסוד היסודות בעמוד החוכמות, לדע שיש שם מצוי ראשון
ממציא לכל הנמצאים. זה היסוד לכל היסודות, אי אפשר להתחיל שום דבר בלי זה. זה העמוד שעליו יכולות לשען כל החוכמות, בלי זה חבל על הזמן. יסוד היסודות. בעמוד החוכמות, לדע, לא להאמין, לדע שיש שם מצוי ראשון, ממציא לכל הנמצאים. אם כן, מצאנו את הבורא. ברוך השם. הנה הוא הגיע גם לחיפה. הפלא ופלא. מפקד חיל האוויר עשה נחיתת אונס אצלי במשרד אחרי מה שהצגתי בפניו, חש לא כל כך בטוב, והחליט שהוא חייב לחזור מהר לבסיס. הוא הבין שהוא נקלע לירות מן האוויר. יהודים יקרים, הדברים הם כל כך פשוטים שזה ממש מפחיד את השכל. איך רבים האנשים שמסכימים לאחוז בתיאוריות מפוקפקות שאין להם בסיס בשום משען ומשענה, כגון היווצרות האדם מן הקוף, בלי לתת תירוצים מאין הגיעו הגורמים הראשונים לבריאה, וכשאומרים בעצמם לא יודעים בעצם להסביר את הרקע על זה. מדהים איך יכול לקבל פרס נובל מי שאומר שהעולם נברא מפיצוץ, ולא אומר מאיכן הגיעו החומרים, מי המפוצץ ולאיזה סיבה. ועל זה דנים ומדסקסים יומם בלילה הפקולטות החשובות למדע בעולם. וכל זה בתחום המדעני ולא המדעי. זו מדענות לשמה ולא מדע. ואף על פי כן זה מלא תורים שלמים בעיתונות ובכל מיני בתאונים. ולצערנו הרב כולם מנסים לברוח מנקודה ראשונית. לא יכולים להתמודד איתה. מדוע? משום שהיא מחייבת. אם אדם יודע שיש בורא לעולם, זה מחייב. כי בורא שברא את הבריאה המופלאה הזאת, זה דבר פשוט. לא צריך להסתבך עם זה. הייתה עיתונאית אחת בהרצאה, שאמרה לי, מה זה? זה דברים פשוטים שהאדם נברא מן הקוף. אין חולק על כך. אמרתי לה, אני לא קוף, ואבא שלי לא קוף, וסבא שלי לא קוף. את רוצה להיות מהקופים? יערב לך. אין לי בננות פה, אני לא יכול לעזור לך. אבל בסדר, אם את רוצה. אבל אני אגיד לך דבר אחד. אפילו אם תגידי שהייתה אבולוציה, והיה מוטציות ספונטניות, והיה כל מיני דברים מן הסוג הזה, בואי נשאל אותך שאלה ותעני. אמרתי לה, תגידי, כמה פעמים אצטרך לזרוק כסת דיו שחור על מפה לבנה וצחורה בשביל שיצא לי בפעם אחת האות א' בכתב דפנה מרוטשת, סליחה, מלוטשת, בלי ריטוש, מדוקדק, כאילו יצא מהדפוס? כמה פעמים אצטרך לזרוק כסד דיו שהיא תתפזר, תשפך, וייצא בפעם אחת האות א'. אמרה לי, תשמע, זה צריך לקחת מיליונים, מיליונים, מיליונים פעמים עד שיכול להיות דבר כזה שיתרחש. אמרתי לה, וזה יתרחש? סיכוי קלוש, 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 קלוש. אמרתי לה, טוב. עכשיו אני אשאל אותך שאלה שנייה. כמה פעמים אצטרך לזרוק שוב את הכסת דיו בשביל שיכתב ליד האלף האות מם בכתב דפנה כמו בדפוס, בלי למחוק את האלף, בלי למחוק את האלף, כמה פעמים אני אצטרך לזרוק? פעם אחת. היא התבלבלה ואמרה לי, טריליונים, טריליונים, טריליונים. אמרתי לה, אחרי פעם אחת מחק לי את האלף, עד שעשינו את האלף. חייב שזה יהיה בפעם הראשונה. אפשר שיהיה מם בפעם הראשונה? אם יכול להיות שיהיה מם בפעם הראשונה, גם אלף יכול להיות בפעם הראשונה.
וזה לא הזכר. אז מוכרח שזה אי אפשר. אבל את יודעת מה? פוקס הלך לך. הלך, מותר שיהיה פוקס. כמה פעמים עכשיו תצטרכי לזרוק את הכסת יום בשביל שיצא לך עוד נון ליד המם בלי למחוק את הלב והמם. עוד פעם, פעם ראשונה. זה כבר אי אפשר. אי אפשר, אין סיכוי. אף אחד לא יגיד דבר כזה. שאלתי אותה, תראי, אני רק תקוע איתך בנון, וכבר אי אפשר. בשביל שיהיה א', מ', נון, ו', נון, אמנון, חמש אותיות. אי אפשר שיהיה אמנון בחמש אותיות. חמש אותיות שכתוב אמנון, אי אפשר, אי אפשר שדבר זה יקרה באקראי. אי אפשר. איך אמנון? מיליארדים של תאים תואמים מורכב כאן להפליא מפוקס? מפצצות? מהפיצוץ של סטיבן? או מהקופיקו של דרווין? איך? זאת אומרת שהדברים הם פשוטים להפליא. טוב, אחרי שזכינו להכיר את הבורא יתברך, אנחנו שואלים שאלה. הבורא, האם הוא חכם? ודאי שנאמר שהוא חכם. אם אנחנו מחשיבים את עצמנו לחכמים, למבינים, ליודעים, וכל מה שיש לנו זה רק מה שהבורא נתן לנו, ממילא ודאי שהוא חכם מאיתנו. מי שברא את המחשב, גדול מן המחשב. זאת אומרת, החוכמה האלוקית, שאנחנו לא הצלחנו לפצח אפילו את הנזלת, לא הצלחנו לפצח את מערכת העיכול של הנמלה, איננו יודע מה מתחולל בראשה, איננו יודעים איך העכביש תובע את חוטיו, איננו יודעים בעצם כמעט כלום ביחס לכל מה שיש בעולם. יהודים יקרים, החכם שברא את כל זאת, כשברא את ברואיו, האם ברא אותם ללא תכלית? סתם כך? באקראי? הרי בכוס אחד פעמי הזה הושקעה מלאכת מחשבת. זה נראה פשוט, זורקים את זה אחרי שימוש. אבל כמה השקיעו עד שבנו את השטנצים שיוכלו לעשות זאת? אין לך דבר ולו הקטן ביותר שלא מושקעת בו חוכמה רבה ועמל כפיים רב. בבורא יתברך שברא את עולמו בתאום ובהרמוניה, האם כל זה לריק? האם זה מעשה חוכמה? ודאי שלא. אם לכל פעולה שלי, בין רצונית, בין שאינה רצונית, יש תכלית, האם למכלול התכליות שלי אין תכלית? אני הולך לנוח שיהיה לי כוח. אני אוכל כדי שיהיה לי כוח. כוח אני צריך בשביל לעבוד. לעבוד אני צריך שיהיה לי אוכל. אוכל בשביל שיהיה לי כוח. כוח בשביל שיהיה לי... וכן הלאה. כל הזמן יש תכלית רודפת תכלית. ומהי התכלית של כל התכליות האלה? למות בלהיות מאכל לתולעים? זאת התכלית? זאת חוכמה? אם ניקח אחד שמסוגל לקחת זהב ולפורר אותו ולעשות ממנו חול, זאת חוכמה? נראה, תיקח חול, תעשה ממנו זהב, זה חוכמה. לקחת ולהרוס, זאת חוכמה? זה כל פצצה עושה, כל חבלן עושה, לבנות החוכמה. בורא עולם, בורא עולם, עם יחס בין הכוכבים כלפי כדור הארץ שיאפשר את החיים שלנו. ולעדי היחס המדויק הזה בין מערכת הכוכבים אלינו, אנחנו לא יכולים להתקיים כאן רגע אחד. מי מחייב את הירח ושאר הכוכבים
לנוע בדיוק ותמיד בזמנים שנחקקו להם כדי שיאפשרו לנו חיים. המקרה יודע שאני פה, אלא מה? אנשים מאוד שטחיים, מאוד רדודים, נוח להם לחיות ככה באשליה, כאילו זה לא מחייב כלום העולם הזה, אפשר פה לנוע, לשוט, לטייל, העיקר לא להתחייב. אבל אנחנו שחושבים קצת, מבינים שמי שברא את העולם במחשבה כל כך מדוקדקת, הייתה לו תכלית. אני יודע שיש יצרן שהוא מייצר מכונות כביסה. ובדרך כלל יצרן שמייצר מוצר חשמלי, הוא נותן את ההוראות יצרן שלו. יש יצרן, יש מוצר ויש הוראות יצרן. הנה היום גילינו שיש יצרן לבריאה לעולם, יש מוצר, והכן הוראות היצרן. איך המוצר צריך להתנהג? זה צריך להאמין. ובכן יהודים יקרים, שימו לב, היצרן לא רק שלח הוראות יצרן, הוא נגלה בכבודו ובעצמו, הוא שלח שליחים, והוא הביא כתב שמחייב, והוא נותן גם אחריות. במעמד הר סיני התגלה הבורא לעיני מיליונים, לא רק יהודים, גם מאומות העולם. לכן מעמד הר סיני הוא גם הבסיס לתורות האחרות, נצרות ואסלאם. הוא גם נתן מכתב, והמכתב מכתב אלוקים חרוט על הלוחות. הוא גם השמיע בקולו עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. והוא גם שלח על ידי הנביאים במשך כל הדורות שהיו בהם הנביאים דברי נבואה ועתידות להווה, דהיינו לעתיד הקרוב ולעתיד הרחוק עד דורנו זה, כהתחייבות לקיום דברו ושלא ייפול דבר אחד מדברו. ומאז ועד היום עברו 3,300 שנה שמאומתים בכל רגע בהיסטוריה על ידי ספר התורה המצוי בכל עם ולשון בעולם והמתורגם לכל השפות בעולם. זאת אומרת שאם הייתה פשלה מיד היו עולים עלינו. זה לא ספר שמוחבא אצל כהנים או משהו כזה שהם יכולים לפרש מה שהם רוצים, אלא זה ספר גלוי לעין לכל אומות העולם בכל עת, וכולם יכולים לבדוק. זאת אומרת הבורא התגלה ואמר, יש לי מצוות, חוקים ומשפטים שאני נותן לכם, אני מבקש מכם לקיימם, בראתי אתכם לטובתכם, ברצוני להטיב לכם. אין מטרת הבריאה העולם הזה, כיוון שהעולם הזה הוא בר חלוף 70-80 שנה, אלא ההטבה תהיה גמורה לנצח נצחים. זאת אומרת, האדם הוא לא זה שאנו רואים במראה, זה גוף האדם. האדם זו הנשמה הנצחית שהיא חלק אלוקה ממעל, והיא יום אחד תיפטר מן הגוף והיא תעלה למקום שממנו חוצבה, ושם יתקבל את שכרה או חלילה את עונשה. מטרת הבריאה להטיב לבריאות, וכל מה שמסביב לאדם נועד לשימושו של האדם, בין בדרך הלימוד, בין בדרך השימוש הפיזי, בין בשימוש של חלקים שבמנו, וכן על זה הדרך. בריאה שלמה שהבסיס שלה זה האדם. כל הבריאה, כל הגלקסיות, כל היחסיות שביניהם היא רק בשביל שיוכל להתקיים המין האנושי וישתמש בכל אלה האמצעים ככלים לעבוד את הבורא יתברך. אבל לפני שהבורא יתברך התגלה במעמד הר סיני, הוא הקדים לכך 10 מכות במצרים בשביל שלא יהיה מפקפק אחד שיוכל לומר מניין לי שזה לא איזה
פטנט, או כמו שאמר לי אחד, חברת JVC זרקה פה רמקולים מאחורי הערים ועשתה מופע וירטואלי. מאיפה אני יודע? כן, יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא מביא 10 מכות על המצרים לפני שהוא מתגלה מעמד הר סיני. ולמה 10 מכות? 10 המכות באות להראות שהבורא מושל ושולט על כל הבריאה כולה, מהתהום למטה עד שמי השמיים למעלה, ואין דבר שיכול להתנגד לו. לכן סדר המכות הוא מלמטה למעלה. מכה ראשונה דם, הוא מראה שהוא שולט על הימים בנהרות להפוך אותם כרצונו. השנייה צפרדע, הוא מראה שהוא שולט בכל בעלי החיים שנמצאים במים. מכה שלישית קינים, הוא מראה שהוא שולט על כל מה שרוחש על פני האדמה. תערובת של חיות ובהמות תוקפות במצרים, ברדלסים, נמרים, אריות, פילים. זו מכה שמראה שהוא שולט על כל בעלי החיים על היבשה. לענוש אותו בכל חלק וחלק שבו ברד. מראה הקדוש ברוך הוא שהוא שולט על הפכים. אש ומים לא יכולים לדור במחיצה אחת, והוא מוריד אותם יחדיו הרבה. מראה שהוא שולט בכל המעופפים באוויר.
מראה שהוא שולט במאורות. עשירית הוא מראה שהוא שולט ומשגיח ורואה כל בריאה ובריאה מכת בכורות ומכה ברגע אחד את כל בכורי מצרים. זאת אומרת צריך לזהות את כולם ולפגוע בכולם לא משנה איפה נמצאים ברגע אחד. טוטלית בכל הבריאה כולה. עכשיו בכל 10 המכות הוא מבדיל בין העברים לבין המצרים. אפילו שהעברים מסתובבים בתוך המצרים אינם נפגעים, לא נוגע אליהם בכלל. עכשיו זה רואים מיליונים. התהליך אורך שנה. המצרים בסוף מחליטים לשלח את העם. העם יוצא ממצרים לאור היום, ביד רמה ובזרוע נטויה. הוא מגיע לים סוף. המצרים מאחור, הים מלפנים, אי אפשר לעבור. מיליונים זה כולל קטנים, תינוקות, עוללים, נערים. וצריך להעביר את כולם. נבקע הים, כל שבט עובר. עולים בני ישראל, המצרים נכנסים וטובעים. רבותיי, שליטה כזאת, אחרי זה יורד להם מן, אין מה לאכול. מדבר, אין היפר שוק, אין קניון, אין אפילו מכולת. איפה אוכלים? איפה מאכילים מיליון? מיליונים, איפה? יורד להם מן מהשמיים, לחם, לא לחם כזה, גרגירים כאלה קטנים, כמו שלג, קוראים לזה מן, לבן, כזרע גדו, משהו קטנצ'י, וטועמים בו כל טעם שחפצים. אתה צריך רק לחשוב מה אתה רוצה לטעום, אתה טועם. 40 שנה הנס הזה מתחולל, מיליונים ניזונים מלחם מן השמיים. אפשר לשקר דבר כזה? בעירה של מרים, אין מים, אין אינסטלציה, אין חברת מקורות. איך 40 שנה במדבר שותים מים? סלע מתגלגל איתם וממנו נובע מים נהרות,
נותן נהרות במדבר מסלע. רוצים בשר, מביא להם סלב, עולה להם סלב, אוכלים חודש ימים עד שקצה נפשם ממנו. מה שביקשו נתן להם, הראה להם, אני הבורא, אני שולט בבריאה. כשהוא מתגלה במעמד הר סיני, הוא מתגלה לאחר כל זאת, והוא פותח בדברה הראשונה ואומר, אנוכי השם אלוקיך, אלוקיך הפרטי שלך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא סיפורים, לא היסטוריה, אתה בעצמך יצאת, אתה יודע שאני הוצאתיך, כי אני התראתי בפרעו, שלח את עמי יעבדוני אם לא תבוא עליך המכה הבאה. וכך היה. מכה אחר מכה. אי אפשר להכחיש כל זאת. לא אומר הבורא אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים בארץ, שזה יותר גדול. בריאת שמיים בארץ, לא. אומר אשר הוצאתיך, אתה מכיר אותי בעיניים, באוזניים, אתה מכיר אותי ממצרים. עכשיו יצאנו, עכשיו הגעת, אני המוציא אותך. אז תדע לך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. תשים לב, אין אלוהים אחרים על פניי. אין, תראה לי עוד גוי גדול שיכול לבוא אלוהים שלו להוציא גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים, כמו שהשם אלוקיך עשה לך. לא היה ולא יהיה. ולכן זה הבסיס לכל האמונה העולמית בעולם. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. יצרן מתגלה למוצר ונותן הוראות יצרן את ספר התורה ואומר לו, דע לך שכל מה שעשיתי בשבילך לטובתך. כל הבריאה הזאת זה רק לטובתך, להטיב לך לחיי נצח. עכשיו יושב פה האדם בעולם הזה ולא חושב, מעסיק את ראשו בדברים קטנים, בחפצים, במשחקים לשעה, מכונית, יחטה, בוכתה, שחטה, הכל חרטה. מתעסק בהבלים, עוד תשדיר, עוד זה, עוד ויכוח, עוד רעיון, בינתיים עוברים השנים, הכל עובר, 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 ויום רודף יום, עד שיום אחד כבר מתחילים ככה איברים להתפוקק, וכבר הוא מרגיש שהוא כבר קרוב ל... ועדיין לא נתן דעתו בשביל מה הוא בא. הוא מסתכל אחורה והכל עובר לו כמו חלום. ומה הייתה תכלית פה? מה עשיתי? השארתי ילדים, כל הכבוד. ומה יהיה איתם? גם הם יסכינו וגם הם ילכו. ומה הם עשו? גם הם ישאירו. וככה. אז מה, כולנו באנו לפה לבוא וללכת? אם באנו לעולם בשביל לחיות וזאת המטרה, למה למות? אם באנו בשביל למות וזה התכלית, בשביל מה לחיות? אם אין המשך, אם אין המשך, מה אכפת לך אם חיית או לא? אם אין זיכרון לאחר המוות, מה אכפת לך אם היית רשע או צדיק? מה אכפת לך? הרי לא תזכור, לא תתענה, לא תצטער, לא תשמח, לא תרגיש. חול, לא מרגיש. מהי התכלית של הבריאה? אל האדם מתעצל לגשת לספרייה, לקחת את ספר הספרים, לפתוח ולהתחיל לבדוק ברצינות. העולם הזה לא הפקר. רבותיי, מי שמבין מה שאמרתי עד כרגע, הרוויח את חיי הנצח שלו. לא רק את העולם הזה, חיי נצח. אדם יכול לקנות חיי נצח. איך?
אם הוא פשוט מאוד מחליט לשמוע על היצרן, הוא החכם, הוא ברא אותי, הוא נתן לי את האיברים למטרות שהוא רצה, כל זה לטובתי, למה שאני אתעקש? למה שאני לא אעשה? ואפילו אם היה מבקש ממני דברים קשים ביותר, היות והוא היצרן והוא יודע מה טוב לי, למה שתעקש? אדם אמרו לו שיש אידיאל להגן על המולדת. כולם מבינים? צריך להגן על המולדת. טוב, בשביל להגן על המולדת מה צריך? שיהיה צבא. צריך צבא. בסדר, עכשיו בשביל שיהיה צבא צריך חיילים. צריך חיילים, אז צריך לאמן אותם. צריך לאמן אותם, זה לא סתם אומרים להם, תשמע, אם יהיה ככה, הכל בתיאוריה. מתחילים מהרגע הראשון לשעבד אותם. תעלה על הרים, תרד גאיות, תעמיס, תיקח, מסע אלונקות, אל תישן, תקום, תציית, תשכב, תזחל, תקום, תלך, והיה. שלושה חודשים זה לחלשים. יש טירונות של שנתיים. ומכינים אותם, ומכינים אותם, ומכינים אותם, שאם יהיה, מחלילה יהיה מלחמה, יהיו ערוכים ומוכנים ליום פקודה. אז כל זה רק אם יהיה. אם יהיה, שתהיה מוכן. יש כאלה שחותמים קבע, וממשיכים להתאמן כל הזמן, ותרגילים, תרגילי חורף, תרגילי קיץ, וכל זה אם יהיה. אם יהיה. נו, אז אם בשביל להגן על המולדת, להגן על חייך, לא צריך לעשות כמה תרגילים. מה עם החיים שלך? אתה נבראת בעולם, ואפילו אם המשימה הייתה צהלית, היית צריך קיים. כשבא אחר ואומר לך, תשמע, מתוקף תפקידים וחוק פקודות מטכ"ל, אתה צריך להישמע לי, מהיום אני המפקד שלך, אין אבא ואין אמא, אתה מסרב פקודה, אני יכול לעשות בך ככל שהחוק מאפשר לי. זהו, אתה לא ברשות עצמך, פתאום שללו לך את החופש, אומרים לך, אתה פה נתין, אתה יש לך מספר, ואתה צריך לשמש את מה שאומרים לך. לא, אתה מסרב פקודה, זה חמור ביותר. מי בא? מכוח מה? אנשים שקדמו לך, שהחליטו שזה מה שצריך. אם בורא עולם בא ואומר לך, אני לא מאמיס עליך כמו בצבא, לא. אני אומר לך, קום בבוקר, תגיד זמירות, תשיר, תשיר, תשיר זמירות. אתה לא יודע לשיר? תגיד, אל תשיר, אל תשיר. תגיע לשירת הים, אתה יודע לשיר? תשיר, אתה לא יודע לשיר? תגיד, אז ישיר, הוא שר, אני לא יודע לשיר, אז ישיר משה אומני, בסדר. תגמור את התפילה, תלך הביתה, תאכל, תשתה, הכל טוב יפה, הנחת תפילין, שמת ציצית, יש לך מזוזה בפתח, נשקת את המזוזה, כל אלה נסביר תכף למה. יפה, אתה יוצא ליום עבודה, ובעזרת השם יתברך, השם איתך, לך, תעבוד, תעשה מה שאתה צריך. תתפלל אחר כך מנחה ערבית, תלמד שיעור בערב, הנה שש מצוות עשה, זה הסיפור, לגבר, לאישה פחות, שש מצוות עשה, תפילין, תלית, תפילה, קריאת שמע, לימוד תורה וברכת המזון, אתה אוכל, תודה למי שנתן לך לאכול, זה הכל. יגיע יום שבת, ביום שבת תנוח, תנוח, אל תרוץ, אל תעבוד, אל תשתולל בכבישים, תנוח. תקנה לך קצת פיסטוק חלבי, גרעינים, בוטנים, שב, יפה עם המשפחה, תשירו. אתה לא יודע לשיר, הם ישירו, תשמע איך הם שרים. תקראו קצת דברי תורה, תנוחו, תטיילו, בלי מכונית. מותר לעשות דיאטה גם. וזהו. קשה? ואומר הקדוש ברוך הוא, תדע, אם תאכל שלוש סעודות בשבת, כל השבוע אם לא תאכל, אני לא מחייב אותך, בשבת אני מחייב אותך. שלוש סעודות שתהנה, תהנה, תקנה כל טוב, תהנה בשבת. על כל סעודה שתאכל יותר, אתן לך שכר יותר. גם תקבל גן עדן על השבת. גן עדן אני אתן לך.
שכל השומר שבת כהלכתה מוחלים לו על 70 שנה של עוונות. מה זה גודל השבת שהקדוש ברוך הוא נתן? למה? כי מי ששומר שבת מודה שהעולם נברא על ידי בורא עולם שברא אותו בשישה ימים ובשביעי שבת. ברגע ששואלים אותי למה אתה לא נוסע בשבת? למה אתה לא מעשן בשבת? למה? אני אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא שבת מכל מלאכה והמלאכות האלה הן אסורות, לכן אני שובת. בזה אני מעיד שהעולם נברא בשישה ימים ובשביעי שבת. אדם שלא שובת בשבת הוא כופר בבריאה על ידי בורא שברא בשישה ימים ובשביעי שבת. לכן זה חמור ביותר, לכן חילול שבת חמור ביותר. למה אנחנו עומדים ואומרים יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי? למה אנחנו אומרים את כל זה? משום שאנחנו מעידים עדות, זו עדות, אומרים את זה בעמידה, ומעידים שהבריאה נעשתה בשישה ימים ובשביעי שבת. זאת אומרת, מצד התורה, מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו זה מסוג הדברים הלא קשים, רק יש בעיה לבן אדם. לאדם ניתן כוח המרידה. כיוון שניתן לאדם בחירה, אי אפשר לבחור אלא אם כן יש כוח גם למרוד ולא לבחור. וכיוון שהאדם נברא בצלם אלוקים וניתן לו כוחות של שליטה בבריאה, והאדם מסוגל לשלוט על הרבה דברים בעולם, הכוח הזה נותן לו פעמים את כוח המרידה כדי שלא ישמע. קשה לאדם לקבל דברים אם הוא שומע אותם בדרך ציווי. אם יבקשו ממנו יפה, יש לך סיכוי יותר להוציא ממנו את מה שאתה חפץ, אפילו שאתה יודע שקשה לו לתת לך. זאת אומרת, כוח המרידה פועל בדרך כלל שזה צו, ציווי, חוק. כשזה בא, אדם מחפש כל מיני תחכומים לברוח מזה. רוב בני האדם, כשנשמע להם שיש חוק חדש, מחפשים מיד איפה הפרצה לעקוף את החוק. אדם לא רוצה להיות מוגבל. הוא רוצה לעשות ככל העולה על רוחו. והתורה מחנכת את האדם, לא טוב שתהיה חופשי יותר מדי, זה רק יביא להרס וחורבן. אנחנו רואים שכל אלה שלא נשמעים לחוק, בדרך כלל הם גורמים לכל החורבנות שיש בכל החברה האנושית. אבל כך זה טבעו של האדם וזוהי מלחמתו. מי שלומד תורה ונכנע למרותה, זהו האדם שנקרא צדיק לפי הגדרת התורה, ואדם זה הוא נזר הבריאה. בשבילו היה ראוי לברוא את כל הבריאה כולה. עד כדי כך שהתורה אומרת צדיק יסוד עולם. אפילו אם יש צדיק אחד שלם, ירא, אמיתי, שעושה כל מה שצריך, הוא היסוד שעליו מושתת העולם וראוי, וכדאי לו לקדוש ברוך הוא לקיים את עולמו, אפילו אם יש רק איש אחד כזה, כמו נוח, שמכל העולם לא מצא הקדוש ברוך הוא רק אחד, את נוח, השחית את כל הבריאה, ונתן לעולם להתחיל מבראשית עם אדם אחד, אשתו וצאצאיו. זאת אומרת, תכלית הבריאה זה בשביל שיהיו אנשים שיעשו את הדברים שעבורם נבראו, כדי שיקבלו את השכר והעונג לנצח נצחים. פעמים שאדם חושב שיטב לו בדרך הקצרה, כבר לימדונו חכמים שפעמים דרך קצרה היא ארוכה, והארוכה היא הקצרה. אם תלך בדרך הארוכה תגיע יותר מהר, אם תנסה לקצר תתקל שוב פעם במקום שתצטרך לחזור בחזרה להתחלה. זה תקציר פתיחה. נסכם, יש לנו בורא שברא את העולם, הוא נתגלה במעמד הר סיני לעיני מיליונים, מאז ועד היום לא נעשה דבר כזה בכל העולם כולו.
זה הבסיס לכל התורות עצמן שנמצאות בעולם. תכלית הבריאה זה האדם ולהטיב לו, והמתבקש ממנו זה מעט ביחס לדברים אחרים שמוכן להשקיע בעבורם הרבה והוא מקבל מעט מאוד. לכן אם נתבונן 70 שנה אפילו של עבודה, עבודת השם, לעומת חיי נצח, אין יחס בכלל. זה כמו שאני אגיד אפשי ואקבל על זה מיליון דולר. זה מאמץ, אפשי, בשביל לקבל מיליון דולר? זה לא מאמץ בכלל. היחס בין 70 שנה לחיי נצח, זה אפילו לא ההה של ההפשי, שאנחנו נצטרך להשקיע בשביל לקבל את חיי הנצח. אז צריך לעשות חשבון, מה כדאי? האם כדאי להלך כעיוור, כסומה באפלה, בלא להסתכל ולא לחשוב, או כדאי להתבונן, לפקוח עיניים, לבדוק, למצוא ולהחליט. אין הפסד. להפסיד לא תפסיד. לחיות תחיה. לאכול תאכל, לשתות תשתה, לבלות תבלה. אין הפסד. רק סדר העניינים קצת ישתנה. זה יהיה מותר בימים כאלה, זה יהיה אסור בין זמן לזמן, זה כן וזה לא, כמו כל מערכת אחרת, אבל מה שחקקו אותה בני אדם, פה, במקרה הזה חקק אותה הקדוש ברוך הוא בעצמו. מי שרוצה להטיב לך? השאלה למי תשמע? ליצר שלך, שמנסה להניעך? ליצר? או ליוצר? זאת השאלה. כן, מי שיש שאלות, בבקשה. אחרי שתבלים לעמוד על המשמר, בגלל שאם אנחנו לא נעמוד על המשמר, כלומר, הייתי רוצה להאמין שלא חייבים לעמוד על המשמר, אבל אם לא נעמוד על המשמר, אז לא נוכל לשיר בבוקר ולעשות כמו שאנחנו רוצים, לפחות כמו שאנחנו אמורים לעשות, הדרך האמיתית שבאמת אמורים לחיות. אתה רוצה שנגיע לרגע שלא נצטרך יותר ללחם ולא נצטרך לעמוד על המשמר ונשאיר בבוקר? בדיוק. גם אני רוצה. אתה יודע מה צריך לעשות? אם אנחנו נחזור בתשובה לאבינו שבשמיים, ייתן הקדוש ברוך הוא בלב האויבים להיות אוהבים, ואז יתקיים בנו וחיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, כמו שאומר ישעיה הנביא בפרק ב'. זה החזון שכל אומות העולם כביכול ולכאורה מצפים לו. כך כתוב גם בכניסה לאום, זה הפסוק ששם נמצא. אבל הבעיה שלנו שאנחנו חושבים ששלום יושג בדרכים של מסע ומתן. לא מסע ולא מתן יביא שלום. על פי התורה, רק שעם ישראל יחזרו בתשובה, וכבר מובטחים אנחנו שישראל בסוף גלותן עושים תשובה, ומיד הם נגענים, כמו שפוסק הרמב״ם בלכות תשובה, כמו שאומר מיכה הנביא בפרק ה', זה יהיה שלום, זה ולא אחר, כשיגיע המלך המשיח ויגאל את עם ישראל. כשהגיע המלך המשיח זה רק בזכות זה שיהיו בעלי תשובה, כמו שכתוב, ובא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב, נאום השם. מתי יבוא לציון גואל? שיהיו שווה פשע ביעקב. זה הבטחה אלוקית. זאת אומרת, זה מסור בידינו, לא צריך בשביל זה לא נשק ולא צבא ולא כלום. אם היום היינו מחניתים כולם תחזור לאבינו שבשמיים, כמו שהיו הרבה גזרות על עם ישראל, כמו בזמן המן באחשוורוש, שגזרו על היהודים להשמיד, להרוג ולבית כל היהודים מן ארבע זקן טף ונשים ביום אחד, שישראל עשו תשובה והתענו שלושה ימים ובכו לפני הקדוש ברוך הוא, נהפכה גזרה על המן ובניו והמשתתפים איתו. אנחנו קיימים רק בזכות התפילות האלה והתשובה של עם ישראל. כך היה בזמן המכבים והיוונים. כך היה במשך כל ההיסטוריה של העם היהודי. כשעם ישראל סרו מן הדרך, שלח הקדוש ברוך הוא את האויבים לפגוע בהם אחרי התראות.
והפסוק אומר אשור שבט אפי, זה השבט שאיתו אני מכה אתכם. יש לי כאלה שבטים הרבה מקלות, תרצו תלכו בדרך האמת, אני אסיר אותם עליכם, לא תרצו אני אביא אותם עליכם. זאת אומרת, אם בחוקותיי תלכו ושכבתם ואין מחריד וחרב לא תעבור בארצכם, אבל אם לא, כמו שאמרנו בהפטרה השבת, הפטרת חזון, ואם תמענו חרב תעוקלו. זאת אומרת, אם אנחנו נשמע בכל השם טוב הארץ תאכלו, אבל אם תמענו חרב תעוקלו. זה תלוי בנו. מאז ומתמיד נתן לנו הקדוש ברוך הוא תנאי, שתהיו בסדר יהיה אתכם יותר מבסדר, לא תהיו בסדר אני אתה אתכם לבסדר בדרך של איסורים. כמו ילד, לא נשמע להוריו, מסבירים לו, מפצירים בו, נותנים לו מוסר, לא עוזר, בסוף מקים אותו בשבט. אבל אם אדם יהיה ממושמע, הוא לא יצטרך לעשות כלל וכלל. ואומרים חכמים בדרך משל, משל לאחד שהייתה לו תרנגולת לבנה צחורה, והיא קפצה לה החוצה והתאבקה באבק, בעפר, התלכלכה, לקח אותה בעל הבית והחליט לנקות אותה, לקח מחבט ונתן לה מכות וכל האבק והעפר ירד מעליה. זה היה כואב, לחבוט בה זה כואב. היא הייתה דרך אחרת, שהוא ייגש ובין נוצה לנוצה הוא יכניס את אצבעותיו ויוציא לאט לאט צווית צווית, ככה יוציא את כל הלכלוך. אבל גם זה דרך שכואבת קצת. יש עוד אפשרות, שהתרנגולת תגיד לבעל הבית רק רגע, תן לי להסתדר לבד, והיא תעשה ותוריד מעליה את כל הלכלוך לבד. אומר הקדוש ברוך הוא, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. למה אתם חכים שאתן לכם מכות עד שתתנערו מכל העבירות? תתנערו לבד, תזרקו מעליכם את העבירות, תהיו כמו שצריך ואני אשחרר אתכם מהכל. עקשנים, קשי עורף, זאת הבעיה שלנו. מחפשים דרכים אחרות, ארוכות, חושבים שהן קצרות, ארוכות. לך בדרך הקצרה ותראה, מנת הייסורים של בעלי תשובה מתקצרות בהרבה מרוב בעלי התשובה שאני שומע בדרך פלא ונס. אנשים שהיה עליהם כל מיני גזרות, כל מיני ייסורים שהיו צריכים לבוא עליהם, חזרו בתשובה גמורה, וראה זה פלא, מן השמיים פיתו את הכל מעליהם, והאנשים האלה מתהלכים היום עם ראש מורם. מדוע? משום שהקדוש ברוך הוא מלחיץ את האדם פעמים בשביל לקרב אותו אצלו. מתי שהאדם נדחק לפינה הוא מתחיל להתבונן מי הדוחק אותו, למה דווקא לא באים צרות ביסורים אחד אחרי השני. אדם נשמע לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא ברגע משחרר אותו. ואני עד למקרים רבים כאלה מכל הסוגים, מכל הגוונים של הקשר. יש אנשים שמחפשים עצות אבל בלי הקדוש ברוך הוא אי אפשר, אי אפשר. כל עצה שתמצא בלי הקדוש ברוך הוא תצטרך את הקדוש ברוך הוא, כי גם את העצה הזאת צריך שהוא יסכים עליה. ופעמים מה שחשבת שהוא עצה זה בדיוק המוקש. באדם לא יודע שהוא בורח אל המוקש ולא אל הפתרון.
קשים מאוד, שפעמים מרימים ידיים, אין מה לעשות. זהו, ניסו את הכל, מיצו את הכל, הלכו לרופאים, הרופאים הרימו את היד, אמרו, רבותיי, זהו, נסתם הגולל, במקרה שלכם אין מה לעשות יותר. נו, אם אומר רופא, פרופסור, כמה, שאין יותר מה לעשות, מה יעשה אדם כזה? הוא מסכן, נכון? אדם כזה, די, חתמו לו שהוא, זהו, אבוד. בואו אני אראה לכם סרט קצר שמראה שלא אבוד, בכלל לא אבוד. אם נשמעים לקדוש ברוך הוא, לא אבוד, הפוך. פתאום נפתח פתח חדש שאף אחד לא חלם עליו, ואף אחד לא ידע שהוא נמצא כל כך קרוב ובהשגת יד. בבקשה. רק רגע, רק. בכבוד. תני לה, הנה, פה. רק רגע, פה. בבקשה. עוד אחד פה. נברך שהחיינו, בבקשה. כבוד הרב, יש לי שאלה. לפני שניתן לנו כיסוי בראש. בא לי כנגד את זה. לעומת זאת שיש לו פיקה, יש לו פיציץ. אנחנו שומרים את השבת, אנחנו שומרים את חלת המשפחה. וכנגד את זה, אני לא יודעת איך להציע לו, להציע לו.
יהודיות שלנו שנשואות שם לערבים וחיות בדירות פאר ויש להם 10 ו-6 ילדים ואני שאני נשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שאלוהים נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה, את גרה ביפו. היא אומרת איך ביפו יש נשים יהודיות רחמנא ליצלן שנשואות לערבים עם 6 או 10 ילדים וגרות בבנייני פאר ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה וישראל ואין לה ילדים. תודה רבה, בואי נעשה עסק. אני בלי נדר מוכן לברך אותך פה לפני כל הציבור והציבור יענה אמן, אבל אני מבקש ממך בקשה קלה קשה קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש שאני אתן לך, אני אתפלל עלייך שהשם יתפוס אותך בזמן הזאת הרמה. ובעזרת השם אני מקווה שיהיה לך ילדים יותר מערביות כולם. בסוף הערב הייתה התחזקות גדולה מאוד, עשרות של אנשים שמו שם ציציות ומספר נשים שמו כיסויי ראש. פתאום אומרת הרבנית, כבוד הרב, אני מבקשת ממך שתשפיע על אחותי, אם היא תשים כיסוי ראש שתי אחיותיה נוספות ילכו בעקבותיה. התחלתי לדבר איתה בקשר לכיסוי ראש, שזה מחויב על פי התורה, זה מצווה מן התורה, שנאמר ופרח את ראש האישה, זה נלמד ספר במדבר פרקי פסוק 18, שבנות ישראל היו הולכות מכוסות ראש. התחלתי להסביר לה את המעלות על פי הזוהר הקדוש, מצד שני הסברתי מה גודל העוון ללכת בלי כיסוי ראש, השפעתי ודיברתי ולא עזר. לא עזר. ניסיתי עוד פעם להסביר, לא עזר. פתאום אומרת לי האחות הרבנית, תדע לך שהיא עקרה, אין לה ילדים. אמרתי לה, תשמעי, מה את מעדיפה? את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? היא אמרה שכינה. אמרתי, אל תעשי חשבון לשכנה. קשה לך לשים כיסוי ראש כי את מתביישת מהחברה. אבל תזכרי, את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. מוכנה או לא מוכנה? אמרה, לא מוכנה. בינתיים כמה נשים התרגשו מאוד והחליטו הם לקבל על עצמם כיסוי ראש ושמו כיסוי ראש. אחרי מספר דקות היא כבר לא יכלה, היא פרצה בבכי, ניגשה אליי ואמרה, אני מוכנה. אמרתי לה, בלי נדר בעזרת השם, אם תבטיחי לי שתלכי עם כיסוי ראש 30 שנה לא תורידי, בעזרת השם ובלי נדר, השם יזכה אותך לזרע של קיימה, וכל הציבור ענה אמן חזק. שמה את הכיסוי ראש, אחרי שבועיים אני נמצא באולם אליצור בנתניה בהרצאה, ניגש אל הידה בסוף הרצאה, אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו, לא. אמר, אני בעלה של ההיא שברכת במלון שורש.
הוא אומר, הייתי היום במעבדה. ביקשתי לקבל תשובת דם. מה התוצאות? הייתי מוכן לשלם $1,000 שיגידו לי עכשיו מה התוצאות. לא הסכימו, אמרו רק מחר. אני לא יכול להתאפק. באתי לפה, תברך אותי שיהיה תשובה חיובית. אמרתי לו, תראה הברכה כבר נמצאת למעלה. השם יעזור שיהיה בשורות טובות. ותודיעו לי מחר מה קרה. למחרת בשתיים בצהריים, כל החבר'ה שלי במשרד רואים אותי רוקד לבד. היא נקלטה. ואחרי 9 חודשים היא ילדה בת. והם קראו לה הודיה. ואחרי 2 שנים נולד להם בן. ברוך הוא, ברוך שמו. מה הפריד בינם לבין הילד? מטפחת מבד. זה מה שהפריד. בורא עולם אומר, אתה רוצה ממני? אני רוצה ממך. בוא, אתן לך ניסיון קטן. קח דבר קטן. אני אתן לך דבר גדול. אתה מוכן? אם אתה מוכן, גם אני מוכן. אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. את רוצה בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן נפגש ונהיה בברית עם ארצי השם? כבוד הרבנית תסינתה, כן, בעזרת השם, אם יש נשים צדקניות שרוצות לזכות גם כן במעמד הקדוש הזה, יש עת רצון גדולה עכשיו בשמיים. מי שרוצה פה לשים בעזרת השם מתברך, זה שעת רצון גדולה מאוד בשמיים, שתבוא לכאן. תזכרו שעת רצון גדולה. תעשימי לדעת, אדוני אלוהים. מיכל בניטה בת רבקה, השם יזכה אותה להתפקד בזרע של קיימה מהרה! ניסוי ראש הזה! השם יזכה אותה לגדל בנים ובנות לעבודתו להתברך, ותוכיאת שמיים קדושה ותערה, אמן, כן יהי רצון! שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה. את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה.
המצב שבכלל הזיז אותי זה שראיתי את הקלטת שהוא דיבר עם הבחורה ושמעתי איך היא הגיבה. וזה הזיז אותי מאוד. רציתי, אני ממש רציתי, אבל פחדתי. הנה, פה, רק רגע, בכבוד. תני לה, הנה, פה. רק רגע, פה. בבקשה. עוד אחד פה. וזה הכל ביחד, וידעתי שאם אני לא קחת, אני לא קחת. אין לה הוריד, אין לה חשוב. היה קשה. כשהגעתי הביתה, הוא אמר לי, כל עוד הסמרטוט על הראש, אני לא מדבר איתך. זה היה יומיים של טרור. אנחנו גרנו מתחת לאותו קורת גג, ו... הוא לא דיבר איתי, פשוט. זה היה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. והחזקתי את עצמי ואמרתי, הרב ידבר עם בעלי ויהיה בסדר. It was a shock. I know we were religious, we were doing step at a time, but this was putting on high gear. All of a sudden, zooming up. And I didn't think that we were ready for it yet. Baruch Hashem, she insisted, and I find out that I was, as a matter of fact, wrong. I don't like to say I'm wrong, but I was wrong. It's hard for people to say they're wrong, but I was, and unless we go full speed, we'll never get there. זה הפעם הראשונה הוא אומר, את עקשנית וכל הכבוד לך. כי אני ממש אומרים, את עושה צעד ואת חוששת ואת לא יודעת, והנה מדובר שנה אחרי, ודברים באמת ברוך השם הסתדרו מכל הכיוונים. כמו שהוא אומר, אם זה עבודה ואם זה ילדים ואם זה ברוך השם ההיריון. ובעלך פתאום נותן לך מחמאה שכל הכבוד לך, את עשית את זה ואני גאה בך. אני חושבת ששלום בית שלנו היום מתחזק. בזכות זה, ואני מאחלת על כל בנות ישראל, זה משהו, זה הרגשה עולמית. נחמה בת, רבקה, השם יפקוד אותה וזה משהו בימה ואלה.
חבל על הזמן, באמת חבל על הזמן. כמו שאומרים, זה ימות המשיח, ואנחנו, בעזרת השם, נגיע לגאולה, וכל משפחה, אם תיקח על עצמה משהו, אם את לא מכסה את הראש, תכסי את הראש, אם את לא מדליקה נורות, תדליקי נורות, אבל תעשי את זה מכל הלב. והקדוש ברוך הוא יעזור לך ולכל המצב שאת נמצאת בו. היהדות זה דבר נפלא. צריך לקחת אותו מכל הלב. ובכן, אתה רואה ידידנו היקר, אם היינו שומעים בכל השם יתברך, לא היינו צריכים לחכות 10 שנים עד שיהיה פרי בטן. לפעמים זה עיכוב ממצווה אחת, לפעמים מכמה, אבל בסך הכללי צריך לדעת, הכתובת הראשונה והאחרונה זה השם יתברך. אם היינו שומעים לו, היינו חוסכים לנו הרבה שאלות ובקשות מאנשים אחרים שזקוקים לו גם כן. כן, בבקשה. ערב טוב כל ועד הרב, ערב טוב קהל קדוש. יש לי קצת חילוקי דעות עם כבוד הרב. ברוך השם. קודם כל, כתוב שאם אין קמח אין תורה. מתחיל בזה. זאת אומרת, רק לשבת וללמוד בישיבה, ובלי לעסוק בעשייה, זה קצת פסול לפי התורה, כי אם אין קמח אין תורה. משה רבנו היה רועה צאן, הרמב״ם היה רופא. זה אחד. שתיים, צבא, זה הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לנו צבא חזק. הוכחה, גם דוד המלך היה לו צבא. וכבודו הזכיר את המכבים, הם היו לוחמים. עכשיו, מה שאני חושב, מה שחסר לנו, זה אהבה, ואהבת לרעך כמוך. יש הרבה שנאת אחים בארץ, זה אחד, ושנאת חינם, כמו שהיא אומר. עד עכשיו מה שאמרת אין לנו מחלוקת בכלל. כן, אבל אתה אומר רק לשבת בישיבה וללמוד, זה לא הפתרון. איפה שמעת? ככה הבנתי. מישהו הבין שאני אמרתי כזה דבר? ככה הבנתי. אמרתי, תלך להתפלל בבוקר ותלך לעבודה, לא אמרתי, תלך לישיבה. אתה רואה? אשריך. כן. אני אדם שיש לי אמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, שומר שבת, מלא, מתפלל כל בוקר, מלא התפילין והכל. אבל ידוע שיש לי שאלה שאני שאלתי ולא יכולים לענות לי עליה. ידוע שהרב עובדיה יוסף הקדוש בא לו בחלום אחידה. אתה בטח יודע את החלום, נכון? לא, אני לא הייתי שם. לא, רוב גדולי התורה ודורנו הם יודעים את זה, שאומר שהגאולה הקרובה, ואמרנו בחלום להכין את כל עם ישראל לגאולה, כי המשיח עומד לבוא. ומה שעומד לקרות, שיום הכיפורים הזה שיבוא עלינו, זה יום הכיפור האחרון. שאם כתוב בזמן שיבוא. הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 6,000 שנה. ועכשיו זה 6,000 שנה. הוא סיים את הבריאה שהוא סיים. ומה שהולך להיות, הולך להיות חורבן מכל העולם. ומי ששמר את השבת והלך בדרך התורה, לא יהיה לו נורא, כל השאר ישרפו ויעלמו. אבל, ואני שומע את כל המדברים, ולא, לא מדברים על זה. למרות שכל גדולי התורה יודעים את זה, שהוא בא לחלום וזה מה שהולך לקרות. וגם בזוהר הקדוש זה כתוב. מה את החלונות יעלה? אתה מאמין גדול? מאוד. מספיק מאמין? אני עוד חזק מספיק, אבל בזה... אתה מאמין שהיום יכול לבוא משיח? הוא כל היום יכול לבוא, גם עכשיו הוא מוכן. זאת אומרת, לפני החלום של הרב עובדיה. השאלה עם ישראל... כן או לא? כן. הוא מוכן לבוא אפילו עכשיו. עכשיו? כן. עכשיו אני אשאל אותך, אז למה צריך לחכות עד יום כיפור? אני אסביר לך למה. למה? בגלל שהיה חלום? לא, לא. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם 6,000 שנה. אבל אין עוד 6,000. עכשיו 6,000 שנה. איפה 6,000? עכשיו 5,000? 700? לא, לא, לא. מה לא, לא? אולי אני טועה? בואו, ככל שאני טועה. בואו תשמע נשמה. אין לי מחלוקת איתך, אולי אתה תחכה ממני, לא משנה, לא משנה. אולי אני אגיע, יש לך. בוא תשמע, התאריך העברי זה התשנת. נכון. מה זה התשנת? ה' זה 5,000, תשנת ביחד, ת' זה 400,
שין 300 זה 700, נון זה 50, בטט זה 9. אנחנו בשנת 5,759 לבריאה. שנה הבאה זה יהיה תשס. זאת אומרת שנת... שס. זאת אומרת שיש לנו עוד זמן. נכון שאנחנו נמצאים קרוב מאוד בזמן הגאולה, עם כל הסימנים, גם בלי חלום. אבל זה שיש מחלוקת, אין מחלוקת עכשיו על החלום שהכי דבר הרב עובדיה יעשה. כן, אבל כתוב בחלומות עכשיו ידברו, ברוב דברים יבוא חלום, ויש חלומות שיש בהם הרבה תערובת שהיא אינה נכונה. אז לכן אין סומכים על החלומות ואין שואלים בחלומות ואין פותרים חלומות. יש לזה מחלוקת, איתי. בחלומות לא. בחלומות ידוע שבדם הולך לישון, אני שומע שולל לשמיים. נכון. תלת בשמיים. נכון. זה לא שעה, הוא נמצא שם ומתאה לבורא והכל. נכון. אז אי אפשר להגיד שכבדם חולם חלום. נכון. זה לא שעה. נכון. אבל מה? יש חלומות שהם על ידי נביא, נכון. על ידי מלאך, ויש חלומות על ידי שד. עכשיו, אתה לא היית שם בשביל לדעת מאיפה זה בא. זה אחד. שניים, יש חלומות שהם באשמורת הבוקר. יש חלומות שנשנים פעמיים, יש חלום שפתרון החלום בחלום. אלה חלומות שאמורים להיות אמיתיים, אבל צריך לדעת, חלום זה לא סוף פסוק, זה לא שולחן ערוך, זה לא הלכה ולא תורה מסיני. ומה יקרה אם אני אגיד לך עכשיו שעוד רב גדול חלם חלום שהוא חלם אחרת, מה נעשה עכשיו? מחלוקת החולמים. אלא מה? אתה צריך לדעת, אין פוסקים מן החלום. אנחנו צריכים להתכונן, לעורר אותנו, יש הרבה דרכים. אנחנו צריכים לדעת, יפה שעה אחת קודם, זה הכלל. לכן אמרתי, אם היינו חוזרים עכשיו בתשובה, היינו מיד נגלים. למה? כתוב, היום אם בקולו תשמעו. אם נשמע לקדוש ברוך הוא, היום יבוא משיח, היום. הבעיה שאנחנו לא שומעים. ויבוא משיח, בית הגאולה, מה יהיה? מה יהיה? מלחמת גוג ומגוג. יפרע הקדוש ברוך הוא מכל רשעי העולם, מהיהודים שלא חזרו בתשובה, יהיה להם בעיה, לא יודע איך זה יהיה המצב בדיוק, אבל תהיה בעיה. אלה שיחזרו בתשובה וילכו בדרך התורה והמצוות ינצלו, גם כי ילך בגץ על מוות לא יירא רע כי אתה עמדי. אבל זה חייב שיהיה. מתי? אני מחכה לו עוד הערב. אם תעזרו לי וכמה יחזרו פה בתשובה, מי יודע, אולי זה מה שיכריע את הקו. לחזור בתשובה זה לחזור עם הלב, להיות עם אמונה, זה מה שצריך. ברוך השם, חזק וברוך. כן, שאלה. אני בעצם מרגישה קצת מבולבלת, כי אני בעצם לא יודעת מה אני רוצה, אבל... אני רוצה פה להגיע אל המחלה, מה שנקרא, כי אני מרגישה שאני עוד לא הגעתי. בת כמה את? עוד 4 חודשים 18. את עוד לומדת? סיימת עכשיו? בבית. הבנתי, אני מציע לך ללכת לסמינר לבנות. הציעו לי, אני לא... את רוצה להגיע לנחלה? קודם כל תיכנסי לבית מלון 4 ימים, זה כבר מנוחה אם לא נחלה. ואחרי שתנחלי שם את הערכים היהודיים והתבררו לך כל הספקות, אני מבטיח לך שתגיעי למנוחה והנחלה. זה לא שאני נמצאת באי-ידיעה, אני יודעת, אני שומעת כבר... יודעת ועדיין לא עושה. זה הנקודה, צריכה את השלב של הדחיפה הקלה, וצריכה את הגיבוי החברתי שחסר לך, ולכן צריכה סביבה אוהדת למשך תקופה של 4 ימים. בעזרת האווירה שתהיה שם, שבאות... בנות כמוך שיש להם את הספקות, אי דיעה, אי ברור והכל, ומתחזקות יחדיו ומקבלות את כל התשובות, אז אכן תגיעי לשלמות הדעת ולגמר ביצוע של מה שאת רוצה. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. רגע, זה סיכמנו? אני מאוד אוהב. את רוצה שאני אעזור לך? אני לא אוהבת את הרעיון הזה, אני לא חושבת שזה. את יודעת מה, אל תלכי לסמינר, תלכי למלון 4 ימים. אדם רוצה צעד קדימה, אז הוא חייב לצעוד אותו.
אי אפשר להישאר במקום ולומר למה אני לא מתקדם. צריך לצעוד קדימה. את מנסה כל הזמן לצעוד קדימה, אבל את לא צועדת, נכון? תעשי 4 ימים. אני צעדת את הצעדים קדימה ב3 אחור. זה מה שאני אומר. זה גם היה טוב, כי היית מתקדמת בסוף, אבל את עדיין תקועה בנקודה מסוימת. את חייבת ללכת בשביל להיות תלושה מכל החשבונות מהסביבה, להתנתק ולחשוב מחדש מנתונים חדשים. רק זה יכול להועיל לך במהירות. אני מבחינתי ללכת עם תוכנית ארוכה, אני באה לך אחרי 9 באב, בעזרת השם, אני אקבל את התוצאה. חזק וברוך. חזק וברוך. זה החלק הקל, כי גם דיילות באל על הולכות עם חצאית. לכן אמרתי, תשמעי לי, לכי 4 ימים ותרוויחי. שאלה נוספת. מה נולד לפני מה? תרנגולת או ביצה? זה הכל. ואם אני פותר לך את זה, אז הכל בסדר? הכל בסדר. יופי. קודם כל נבראה תרנגולת. ואחר כך נבראה ביצה. וזה כתוב בספר בראשית, שהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה. הנה. ויאמר אלוקים, תדשא הארץ דשא, עשב מזריע זרע, עץ פרי, עושה פרי למינו, אשר זרעו בו על הארץ ויהי כן. הוא ברא את העץ, ברא בו פרי. ובפרי נתן את הזרע. אז קודם כל את המקור, ואחר כך את הפירות. וכן, כל הנבראים האחרים, ישרצו המים שרץ נפש חיה ועוף יעופף על הארץ, על פני ערכי השמיים, והיברא אלוהים את התנינים הגדולים, את כל נפש החיה הרומסת, אשר שרצו המים למיניהם, ואת כל עוף כנף למיניהו, וירא השם כי טוב, ויברך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו. אחרי שהוא ברא אותם, נתן להם את כוח הפריה והריבייה, כן? וכן הלאה. כל אלה הנבראים נבראו כמות שהם, ולאחר מכן, בתוכם ניתן הזרע להמשיך את הבריאה. כמו האדם הראשון, הוא נברא עפר מן האדמה, נפח בו רוח חיים, הוא לא נולד מאמא קודמת, אבל לא, הוא נתן את הזרע להמשיך אחריו. אותו דבר התרנגולת נבראה, וניתן לה אפשרות להביא ביצה, מהביצה עוד תרנגול ותרנגולת וכן הלאה. זה כל הסיפור, פרשת בראשית, פרק א'. לי עוד פרשה. יש לך עוד משהו? כן. בשמות קו יש את 10 הדיברות. כן. קדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל. ניתנה להם התורה. בני ישראל לא יכלו לראות בעצם את העתיד שלהם. הכל ניתן להם בידיים, הכל. אז בעצם, אם זה ככה, אז כופרים שיודעים לכפור אומרים, אוקיי, בסדר, ספר במדבר נכתב אחר כך, ספר דברים שהוא משנה תורה נמצא בתקופת ריכוז הפולחן, וזהו, כאילו. אז מה בעצם ניתן בהר סיני? איפה למדת את זה? בבית ספר חילוני? אני למדתי חקר המקרא. חקר המקרא. ובכן, הם לא מלמדים אותך נכון. תקריא בפתיחה להרמב"ן על פירושו לתורה, התורה ניתנה מגילות מגילות. כל שלב שהם עברו ניתנה עוד מגילה ועוד מגילה ועוד מגילה ונכתבה. מה שניתן? 10 הדיברות והמצוות הכלולות בה. ואת המסלול של מה שעברו בני ישראל, זה ניתן מגילות מגילות. הרמב"ן בפתיחתו לספרו על פירושו לתורה. אבל מבקרי המקרא מלכתחילה לקחו על עצמם את העבודה להפריך את התורה בכל מה שאפשר. כמו אריק פון דיניקן ואחרים, שישבו ואמרו, מי אמר שצריך להיות כך? בוא נגיד כך וכך. יושבים 3,300 שנה אחרי, ואומרים, בוא נגיד כך, מי אמר? ומה עם המסורת שעברה במשך כל הדורות ובדקו אותה? כל גדולי היהדות במשך כל הדורות. בדברים האלה, אם תרצי לקרוא אותם יותר מרוכז, יש ספר של אברהם קורמן. זה נקרא תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מתחילה ועד הסוף,
כולל כל התנ"ך, 24 ספרים, איך נכתבו על ידי מי, באיזה מעמד, עם כל המקורות וציוני המקורות נמצאים בספר הזה. והוא גם מדבר על מבקרי המקרא. שאלה נוספת? זה של השואה לא ברור לי, למה התרחשה? כאילו כדי שהעם יחזור בתשובה, ואם העם עכשיו לא חוזר בתשובה, אכן נכון עלינו עוד שואה. וחוץ מזה, בדתות אחרות, דבר דומה קורה, זה קצת קשה לי. הוא שואל שאלה, השואה לא ברורה לי, האם זו הייתה הכוונה בשביל עורר את העם לתשובה? עכשיו, אם לא חוזרים בתשובה, הנה עכשיו לא חוזרים בתשובה, אז האם אנחנו צפויים לעוד שואה? ובדתות אחרות או בעמים אחרים, למה זה לא קורה? ובכן, באריכות, אני בארתי את כל נושא השואה בקלטת מספר 12 שנקראת נבואות שהתגשמו. בפרשת כי תבוא בספר דברים פרק כ"ח מתוארת השואה בדיוק רב בפשט הפסוקים, בלי מדרשים, בלי סודות ובלי רמזים. פשוט הקדוש ברוך הוא מטרה בעם ישראל בדיוק מה עלול לבוא להם אם לא ישמרו את התורה ואת המצוות. בדרך של קודים בפסוקים ט"ז-י"ח בפרק ל"א בדברים מובא בקוד של 49-50 כל מה שנאמר בכי תבוא, נאמר שם השואה, שזה מדובר על זה. אבל הרקע ההיסטורי לכך צריך להבין אותו, כמו שהובא בעמוד האש, 60% מיהדות גרמניה היו מתבוללים בזמן השואה, ההשכלה קדמה לשואה, ורבים מהיהודים רצו להזדהות עם הגרמנים, עם האירופאים, ולסור מדרך התורה. מנדלסון וחבריו, הנגע הזה פסע, והתחילו ללכת לגימנסיות, אוניברסיטאות, להחליף את הבגדים, להשתנות ולדמות לגויים. התבוללו רבים, הנגע הזה הלך והתפשט והתפשט, וכידוע, בדרך משל, שאם יש נמק בגוף, ריקבון, אין ברירה אלא לחתוך את העבר המת, כדי שלא ידביק את שאר הגוף. בשעה שהנמק פסע, לא הייתה ברירה אלא קריטה. עכשיו אני אסביר תכף מה הנושא. אבל הקריטה הזאת לוקחת גם מהבשר החי. כי אי אפשר אף פעם לחתוך בדיוק בנמק ולא חייבים גם לקחת בחשבון. שיהיה עוד פגיעה גם באלה שמסביב לעניין. התורה מצווה הוכיח תוכיח את עמיתך, יש אחריות, ישראל ערבים זה לזה. זאת אומרת, אדם שרואה את חברו חוטא, הוא מצווה להוכיחו. אפילו בחוק פה היום בימינו, אדם שרואה מעשה פשע, והוא ראה אותו והוא לא הודיע למשטרה, הוא נקרא שותף לעבירה. מחובתו של אזרח להודיע על מקרה פשע. עכשיו, אם הוא יכול להניע את האדם מלעשות את העבירה, אדרבה. אבל אם אדם עומד ורואה את הדבר יום אחר יום בשנים, אז ממילא נראה שלא אכפת לו שנעשה מעשה הפשע, וגם הוא חוטא כלפי אלוקיו שלא מנע. זה כמו אתה נמצא במפעל, ואתה יודע שאחד מזייף, והוא בא מדפיס כרטיס והוא בכלל לא עובד, ואתה שותק, שיתברר לבעל הבית שאתה ידעת שיש פה עובדים שמדפיסים סתם כרטיס ואף פעם לא עבדו, ואתה גוננת עליהם, שתקת לו, אמרת לו, כמובן שהוא יקפיד גם עליך ואותך הוא גם יפטר. אפילו שאתה עובד טוב, אתה 100%. אבל אחריות מוטלת עליך כשאתה עובד במפעל. עם ישראל זה גוש אחד, יחידה אחת, חטיבה אחת. ערבים זה לזה, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. ממילא הדין חל על כולם. אז הייתה צריכה להיות הוכחה, ומי שלא הוכיח נתפס. עוד דבר. יש כלל. בשעה שניתנת רשות למשחית, אינו מבחין בין צדיק לרשע. באיזה צדיק נאמר? בצדיק שאינו גמור. בצדיק גמור, המשחית לא יכול לפגוע. אין עליו מקום תפיסה. אבל צדיק שאינו גמור, זאת אומרת, הוא 90, נגיד 8% אפילו, אני אגיד בדרגות גבוהות, על 2% יש לו מקום תפיסה, למקטרג יש על מה לתפוס, ממילא בהתחבר עם הדברים הקודמים שאמרתי, יכולים גם לפגוע בו. עכשיו יש בזה גם חשבון. כשצדיק הולך,
אז על חשבון זה ניצלים רשעים רבים, כי יקר בעיני השם אמרת לחסידה, כי מפני הרעה נאסף הצדיק, אומר הנביא. פעמים הקדוש ברוך הוא מעדיף לקחת נשמת צדיק, לעלות אותו לגן עדן, צדיק לאן הולך? לגן עדן, ועל חשבון זה יכולים אחרים נשאר בחיים, שהוא תמורתם, זה נקרא קורבן כפרה. עכשיו, כמובן, שאם אנחנו היינו עושים בדרך הרצויה, והיינו משתדלים, כמו שאני משתדל הערב לדוגמה, כן? אני בא לחיפה, נוסע לשם, הולך מחר לבאר שבע, כל ערב שמשתדל שיכול ללכת למקומות להגיד ליהודים ולעורר אותם, אז ממילא אני נפקע מדין ערבות. אי אפשר לבוא אליי ולהגיד, תשמע, אתה ידעת שיש חוטאים ואתה לא התערבת. לא, אני ידעתי, ניצלתי את הכוחות שניתנו לי בשביל ללכת ולהסביר, לדרוש עד כמה שאני יכול, וללכת. אי אפשר לבוא אליי ולהגיד למה לא הודעת. אז אני משתדל, יתרה מזאת. אני גם מסייע לאחרים להיפטר מדין ערבות, על ידי שהם לוקחים קלטות והם בעצמם מחלקים. ממילא גם הם עושים מצוות הוכיח תוכיח. ברגע שהם נותנים קלטת לאיזה יהודי, והיהודי שומע, הבחירה בידו, ירצה לעשות יעשה, לא ירצה לא יעשה. אבל לפחות מדין ערבות אני כבר לא ערב עליו. אני השתדלתי לתת לו לפחות הידיעה. לא מנעתי ממנו את הדבר. עכשיו צריך להבין עוד דבר. כל אלה שמתו בזמן השואה, הם קנו מדרגה שלא היו יכולים לקנות אותה אפילו אם היו צדיקים. מדוע? יש להם דין של הרוגי מלכות. אדם שנהרג על ידי גוי בגלל היותו יהודי, הוא נקרא הרוג מלכות, ומקומו אצל רבי עקיבא וחבריו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לקח 6 מיליון נשמות, ועלה אותם לדרגה הגבוהה ביותר שיש בכלל. הרוג מלכות. וכתוב, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, שהקדוש ברוך הוא במלחמת גוג ומגוג, ילבש את הפורפירה שלו, זה החלוק שלו, חלוק הנקמה של הקדוש ברוך הוא כביכול בדרך משל, והוא יפרע מכל אותם אומות העולם במשך 2000 שנה, שטבחו ביהודים אחד לאחד, על מנת לפרוע מהם את מה שעשו לישראל. ועתיד הקדוש ברוך הוא, אומר הזוהר הקדוש, להעמיד בגלגול את נבוכדנצר ואת סנחריב ואת פרעו ואת המן ואת אחשוורוש במנהיגים שיהיו באותו הדור שיהיה גוג ומגוג, כדי להיפרע מהם על מה שעשו לעם ישראל. זאת אומרת, החשבון של הקדוש ברוך הוא גדול איתם. עכשיו, ידענו זאת ועברנו שואות יותר גדולות. הרוגי ביתר מתו 8 מיליון. 3 מינים היה נחלי אדם, והסוסים, אדם הגיע עד צווארם, כפי שמתואר במגילת איכה. אנחנו הולכים להגיד מגילת איכה בעוד ימים ספורים. מי שיקרא את המדרש על מגילת איכה, יקרא מה היה בביתר. 52 שנה אחרי חורבן בית שני, עם בר כוכבה, כל הסיפור, מי שיודע, זה מה שהיה. הכנרת נתמלאה דם מרוב הטבח שנעשה באותם יהודים. למה? שוב פעם עזבו את דרך התורה. חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, המונים המונים נרצחו ונטבחו בגלל שעם ישראל עזב את דרך התורה. עם ישראל סבל במשך כל הדורות. כשהוא עשה מה שצריך, רבח לו. כשלא עשה, קיבל את המכות. כך זה לאורך כל ההיסטוריה. כך ספר שופטים, תקרא, ותשקוט הארץ 40 שנה, ויקום מלך חדש שהלך שלא בדרכי השם ויעש הרע בעיני השם, מיד שלח הקדוש ברוך הוא את האויבים וטבחו בישראל. חזרו בתשובה, העמיד להם שופט שהציל אותם. זה העם היהודי. אם היינו משכילים ולומדים את הדברים האלה פעם אחת ולתמיד, ואומרים די, עד כאן, לא היינו סובלים יותר. לכן אנחנו מחכים לרגע שהעם הזה ישכיל ויבין, אתה מבין ויפסיק עם זה. לצערי הרב, הביאו לי היום כתבה שהתפרסמה בעיתון יתד, הכותרת הווה נתבוללה נוסח ביילין. אז בוא תשמע, אני מדבר על אחדות העם, על להתקרב להשם יתברך, להכיר בתורה, לבדוק אותה וללכת בדרכיה, ושר המשפטים החדש חושב אחרת. מה שהסברתי כרגע, למה באה השואה, הוא אומר כך, ביילין מודע לכך שנישואי תערובת בהיקף גדול והולך
עלולים לשים קץ לקיומו של העם היהודי. במקרה כזה יאמרו רבים מאיתנו כי מה שהיטלר לא הצליח לעשות השלים החינוך של החברה המערבית הליברלית. הוא מציין שישראל היא המקום היחיד בעולם שבו יהודי חילוני אינו מודאג מן השאלה אם נכדיו יישארו יהודים, אלא שהסיבה לכך נובעת אך ורק מהמציאות הסביבתית ולא מהכרה יהודית עמוקה יותר. ביילין לא פוחד מתבוללות, לא אכפת לו שיהיה נישואי תערובת, לא אכפת לו שיתחתנו עם גויים, הוא הולך לבטל בחוק עוד מעט את המוסד של הקידושין והרבנות, הוא עומד לעשות גיור, גיור בלי גיור. יבואו תשמעו מה אומר, אנשים אלה הקרובים ליהודים והחפצים להיות מוגדרים כיהודים צריכים לקבל את הזכות להצטרף לעם היהודי כתוצאה מהגדרה עצמית שלהם. אני יכול לראות מצב שבו פלוני שאינו יהודי ואינו מזהה עצמו כבן דת אחרת פונה לקהילה היהודית במקום מגוריו, נגיד בתל אביב או בחיפה, ומבקש לרשם כבן הקהילה. הקהילה יכולה לבקש המלצות של שני יהודים החברים בה, כפי שמקובל בהצטרפות לתנועה ציבורית או למועדון, ואם היא תשתכנע כי ההצטרפות נעשית בידיים נקיות ומתוך כוונה עניינית, תרשום את היהודי החדש לשורותיה בלי לערוך לו טקס דתי. יבוא גוי, יבואו תאילנדים עכשיו, יבואו לחיפה, יגידו אני רוצה להצטרף לקהילה היהודית, יביאו שני יהודים שיגידו כן, הוא מתכוון עניינית להיות יהודי, לא מטרות של ביזנס וזה, וזהו, ירשמו אותו יהודי. שמעתם דבר כזה? התבוללות בצורה הכי חמורה שעמדה לנו. שר המשפטים החדש של ישראל, מר ביילין, מר בלבלה, רוצה לבלבל את כל העם היהודי בלי שום בעיה. נפלא מאוד. ואחר כך ישאלו למה יש שואה, למה יש צרות. הקדוש ברוך הוא אומר הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. סגולה מכל העמים ואבדיל אתכם מת כל עמים, בחוקות הגויים לא תלכו. כל כך הרבה מצוות של הבדלה עשה הקדוש ברוך הוא בינינו לבין אומות העולם, וזה בגלל שהם לא הסכימו לקבל את התורה. הוא הלך קודם כל עליהם, הפציר בהם, הם לא רצו, אנחנו היחידים שהסכמנו. ממילא יש הבדל, הם לא רצו ואנחנו קיבלנו. נו, אז מה הבעיה? אז אנחנו עם סגולה. נו, אז מה הבעיה עכשיו? הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נשאר כאלה. בא ביילין ואומר לא, אני לא רואה את הדברים כך, והוא אומר פה דבר שאני ממש נדהמתי. הצורך היחידי שלו לבטא את יהדותו נובע רק מהצבת אלטרנטיבה כלשהי מול זהות אחרת שעימה הוא נאלץ להתמודד. זאת אומרת, הוא אומר, אם לא היו פה ערבים והיו פה נוצרים והיו עמים שנלחמים מולנו, בשביל מה אני צריך בכלל יהדות? אני לא צריך יהדות. יהדות אני צריך להמשיך את המוצא היהודי רק כדי שיהיה לי זהות משני להתמודד מול זהויות אחרות שרוצות להכחידני. מסקנתו היא איפה? כי מבחינות רבות ההגדרה העצמית היא על דרך השלילה. מכיוון שסביבי חיים ערבים, מכיוון שסביבי חיים נוצרים, אני חייב לחזק את זהותי היהודית. קל להניח שאילו סביבנו היו חיים אנשים ללא תודעה לאומית או דתית משמעותית, לא היינו מפתחים בעצמנו את תרבותנו שלנו. ככה אומר ביילין. זאת ועוד, מכיוון שכל יהדותו באה לידי ביטוי רק בכך שנולדתי כזה, מכריז ביילין, מה אני אעשה? נולדתי כזה. כי הסיבה היחידה שאיננו מפסיק להיות יהודי היא רק משום של נוכח האמור לעיל תהיה בכך פגיעה בזהותו, וכן משום שאין בסביבתי שום גורם שיקבל אותי יפה יותר אם אשנה את זהותי. אז הוא אומר אני נשאר יהודי בלי ברירה, זה המצב היותר טוב שיש לי כרגע. אתם שומעים? וזה שר המשפטים שלנו. אז אני שואל, אם העם היהודי רוצה להבין על מה באות עליו צרות, יתחיל להבין בעצם מה מתרחש בתוכנו. אם שר החינוך הנוכחי יוסי שריד מכריז כבר דבר הכי חשוב בחינוך
זה להביא את ההומואים שירצו בתוך בתי הספר. נו, אז לאן הגענו? הוא מביא את האדם השונה שישנה את האדם הנורמלי. יסבירו אלה לאלה, זה מה שצריך עכשיו בחינוך. בעיית סמים פתרנו, אלכוהול פתרנו, קט השטן פתרנו, אלימות פתרנו, רק ההומואים חסר לנו. זהו. שר החינוך של מדינת ישראל ושר המשפטים וטומי לפיד ועוד כמה כאלה, אוי ואבוי לאן נגיע. אחר כך יהיו צרות, ישאלו למה, למה. זאת בעיה חמורה, יהודים יקרים. אם יהודי בורח מזהותו, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם שלי אני אשמור עליכם, אם אתם לא שלי אני אניח אתכם ביד נבוכדנצר וחבריו. אתם אומרים השם הוא האלוקים, אז אני חייב לשמור עליכם. אתם מתכחשים לי, תעזרו לבד, תפתרו את הבעיות לבד, נראה אתכם. זאת הבעיה. אנשים רוצים להרוויח משני צדדים, מתי שירצו יקראו לו, מתי שלא ירצו יעשו מה שהם רוצים. אין דבר כזה. אי אפשר להיות קומסי קומסה. או שאתה כאן או שאתה כאן, חצי חצי, גם אתה תהיה חצוי. זאת אומרת, אדם צריך להחליט. אתה לא יודע, תברר. אתה לא מאמין, תלמד. אבל לשבת בצד ולטעון טענות בלי ללמוד שום דבר, אי אפשר. באי דעת החוק אינה פותרת מעונש. זה שאתה לא יודע את חוקי התורה ולא למדת ולא לימדו אותך, אתה אדם משכיל, תיגש לספר לבד ותלמד. הביאו לך תוכנת מחשב חדשה, אתה לומד אותה. לא למדת הכל, תלמד, אתה רוצה להשתמש, תלמד. פירושו של דבר, כל החיים הם כך, לימוד, אתה רוצה ללמוד, תלמד. אבל אל תבוא בטענות בגלל שאני לא יודע. בידך ללמוד. כן. שלום, קוראים לי אורם, והשאלה שלי היא למה אין יותר נביאים? הוא שואל, למה אין יותר נביאים? משחרב בית המקדש נתלה נבואה. וניתנה לשוטים ולנשים. זאת אומרת, אדם צריך להבין, עם ישראל לא ראוי לנבואה מחורבן בית. מדוע? משום שהם נענשו ויצאו לגלות. כשעם ישראל היה להם נביאים, לא ניצלו את הנביאים. נביא זו עדות יומיומית שיש אלוקים בישראל. היו באים לנביא, שואלים אותו, האם לצאת למלחמה או לא, האם יהיה כך או לא יהיה, ומה שהיה אומר היה מתקיים. הנהגה אלוקית ניסית לעין כל. חולה, לא היה לו קופת חולים, לא היה קופת חולים. למי הולכים? לנביא. אומרים לנביא, אני מרגיש כך ואני סובל מכך, היה אומר, תתקן את העבירה הזאת ואת המצווה הזאת, והיה מתרפא. אז אם היה נביא לישראל במשך שנים רבות והם לא ניצלו אותו, ובא הנביא ויתרע על עם ישראל כמו שבתשעה באב, הנביא ירמיה אמר לעם ישראל את מגילת איכה שאנחנו נקרא ביום חמישי וביום רביעי בערב, אמר להם את מגילת איכה, את מה שעתיד להיות להם לפני שהיה, לפני הנביא אמר, ולא שמעו בקולו ולא חזרו בתשובה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מה מועיל? אני מביא לכם נביאים לטובתכם, וזה משמש עליכם כתרוג עוד יותר גרוע, כי אתה לא יכול להגיד לא ידעתי, ידעת ומרדת. הקדוש ברוך הוא החליט לסלק את הנביאים, אבל כתוב לפני ביאת גואל צדק, כך מובא בתנא דבי אליהו, וכך כתוב בספר מלאכי פרק ג', הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אומר התנא דבי אליהו, שלושה ימים לפני ביאת גואל צדק אני בא ומתגלה ומכריז על הגאולה. אבל תשמעו פלא, ואני אומר לכם אותו מראש, יהיו כמה כשיבוא אליהו ויכריז יצחקו עליו, לא יקבלו. כמו שאליהו בעצמו, כשהיה בדורו, היו נביאי בעל,
שהיו משתחמים לעבודה זרה, עד שהוא לקח אותם להר הכרמל, ועשה איתם את המעשה שירדה אש מן השמיים, ואכלה את הקורבן. וזה היה לעיני כל ישראל. הוא אמר להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוקים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו. אבל אי אפשר לרקוד על שתי חתונות. או-או! ואז הם באו לשם, הוא הוכיח להם שהם שקרנים, ואז הרגו את כל נביאי הבעל, ונתגלה מלכותו התברך, וכולם צעקו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. זאת אומרת, נביא לישראל לא ניתן, בגלל שאנחנו בחושך, אנחנו בגלות, והקדוש ברוך הוא אמר, הסתר אסתיר פני מכם. כל זה עד שיבוא מלך המשיח, לפניו יבוא נביא, ויאמר לישראל, הגיע עת גאולתכם. כן, בבקשה פה. שלום. אני רציתי לשאול מה מסמל סופית כתפירת האדם. משום שאם נאמר שיציאת הנשמה זה מה שמסמל את התפירה, אז איך אנחנו מסבירים שבזמן השינה, כשבן אדם, כאשר הוא ישן, לנשמה נאמר שהיא עולה למעלה כדי לחתום על כל מעשיו שעשה במשך כל היום, והרי ידוע שהאדם למטה הוא מושן והוא מתנהג כאילו כבן אדם חי. אז איך אנחנו מסבירים שכשיוצאת הנשמה, כשבן אדם מת כאילו זה בעצם בגלל שיוצאת מהנשמה? בזמן השינה זה אחד משישים במיטה. אחד חלקי שישים במיטה, זה לא מיטה גמורה. הנשמה אכן יוצאת, אבל חלק הנפש הנמוך, שהוא כמו אצל הבעל חי, גם לה יש נפש, נשאר באדם במשאיר אותו חי. אבל החלק הרוחני שאינו נמצא בבהמה, כגון רוח ונשמה, זה החלק הגבוה שעולה למעלה ומוסר דין וחשבון. מיטה גמורה זה יציאת כל חלקי הנשמה. וחמישה חלקים יש, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. מה קורה במצב שאדם שרוי בחוסר הכרה במשך שבוע, ואחר מכן הוא נפטר? באותה שעה עדיין היה לו את החלק של הנפש בגופו, ואפשר שגם נשמתו הייתה מרחפת סביבו, ועדיין לא נסתלקה לגמרי. אבל גם אם הייתה נשארת רק הנפש, בדיוק כמו בזמן השינה. במקרים רבים של אנשים שהיו מוגדרים כצמח והיו קולטים את המסרים שנאמרו להם אף על פי שלא הגיבו חיצונית. כן, הנה שם הוא מצביע הרבה, בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. אני בטוח שיש פה לכולם יש שאלה, בטוח. אין דבר כזה. עכשיו יש לי לכל אלה שמחכים למשיח וכולם פה דבר ראשון. כל אחד צריך קודם כל להסתכל על עצמו, אם הוא מוכן. ומשיח עכשיו יבוא ויראה אותו. זה בסדר, שאתה נראה כאילו, אם אתה מוכן, אתה נראה צורה חיצונית. לא מדבר על הפנימיות, קודם חיצונית. אתה מוכן לקבל משיח? חיצונית זה פחות חשוב מהקטע הפנימי, אבל אני רוצה להגיד לך דבר נוסף. שאלו אותי פעם, מה יהיה? אמרתי, אף פעם לא שואלים אותי, אם נהיה. עד שאתה שואל מה יהיה, מי אמר שתהיה, לכשי יהיה, אתה צריך לדאוג, אנחנו לא יודעים, אדם אומר מתי הוא יבוא, מה זה מתי אתה תלך, אתה יודע? יכול להיות שהיום בלילה אדם הולך מן העולם, אתה מוכן ללכת מן העולם? עוד בלי משיח. אם אדם נפטר היום, הוא צריך את הדין וחשבון, הוא מוכן? בלי משיח עוד. מוות זה דבר ודאי, אין אדם שנמלט ממנו. משיח, יש דורות שלא זכו להיות בזמנו, נכון? יכול להיות שאנחנו, חלק מאיתנו לא יזכו, ייפטרו מהר מדי. נו, אז אתה מוכן לחיי העולם הבא כבר? הכנת צידה לדרך? עד ששואלים על המשיח, צריכים להיות מוכנים ליום מחר קודם. יש שאלה, כשבני ישראל יצאו ממצרים, כל הניסים שהם עוד השארתי את זה, היה לי כמה תשובות, אבל זה לא כל כך מספיק לי. בישראל היו את כל הניסים הגדולים, מעבדות לחירות, ים סוף, אבל לא צריך לדבר, כל אחד כבר נזכר בכל מה שקרה שם, מה שהוא קרה. הגיעו להר סיני, קיבלו את התורה. איך אפשר מקדושה כזאת, מניסים כל כך גדולים ודברים כאלה, להפוך לדבר כזה, עגל הזהב וכל הדברים האלה ש... ונוגד אחד השני, אין פה בכלל... עגל הזהב זה לא דבר פשוט כמו שחושבים אנשים. את עגל הזהב עשו בגלל שבושש משה לרדת מן ההר,
והוא נתעכב, והם כיוון שהיו ביציאת מצרים, והיו בקריעת ים סוף, כתוב ששפחה ראתה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, והם ראו את רגלי המרכבה, וראו שם שור, אריה, נשר ואדם, אלה מלכי החיות, העופות, הבהמות והאדם, ואז הם ראו שיש שור כביכול במרכבה, אז הם אמרו, למה אנחנו צריכים בשר ודם, שהיום הוא נמצא, ואחר כך יכול להיות שהוא לא מגיע, כי היצר הרע כתוב שטעה אותם וראה להם את מיטתו של משה מרחפת למעלה, והם חשבו שהוא מת. ואז הם אמרו, בוא ניקח דומם, כמו השור שראינו למעלה, נעשה אותו, והקדוש ברוך הוא יכול להשרות את נבואתו גם דרך דומם, מה הוא לא מוגבל. אז ניקח דבר קיים ויציב, ולא ניקח דבר כזה. אבל הם נכשלו בדבר הזה, כי אין זו הייתה כוונת הבורא, ולכן הם נענשו גם. אבל אלה בדרך כלל עשו את זה הערב רב, ולא עם ישראל. שאמרו, אלה אלוקיך ישראל. מי אומר, אלה אלוקיך ישראל? מישהו לא ישראל. והם נענשו, זה היה העם, הערב רב, שנקראו שם. רק שנייה, הבטחתי לפה. כן, יהודי פה. בשם בלין ובשם שרית. כן. עם ההשפעה של הרב, האם כבודו מתכוון לנצל את כוחו מבחינת, נגיד, כוח פוליטי ממש, לפעול, לשנות את רוע הגזרה, ומה דעתך על אותן מפלגות דתיות שישבות ונותנות יד אחת, כולם טומנים את הראש באדמה והעיקר שיהיו בכיסא? ובכן, מבחינה פוליטית אני לא אתעסק אף פעם. אני רק דבר אחד יכול להגיד לך, שאת הכוחות שהשם נתן לי אני משתדל לעשות למען שמו יתברך, ואני החלטתי בלי נדר, לאור כל האירועים האחרונים, לצאת במבצע חדש של מיליון קלטות וידאו, שיהיה מענה ותשובה נאותה ליוסי שריד ולביילין. ואני חושב שמיליון קלטות וידאו, כמו שהוצאנו עכשיו קלטת חדשה שנקראת בנייני האומה ערוץ 2, שהיא קלטת מאוד חזקה, ואני יודע את תוצאותיה, כיוון שחילקנו כאלה קלטות במושב צורן, אחרי תלמון, זה מושב של חילונים ששייכים לצד השמאלי יותר, אנשים שהיו אנטי דת, וכשהם ראו את הקלטת הזאת, שהיא בת 3 שעות לערך, הם יצאו נדהמים. זה לא אמנון יצחק שהם הכירו מאילן הדיין בעובדה, הם נדהמו מהתוכן, מהעוצמה ומהמסר. ויש אנשים שמבקשים עכשיו להביא אותי למקום הזה בשביל לדבר עליהם. יש גם התנגדות, כי פוחדים מההשלכות. אבל בכל מקרה, הקלטת הזאת מאוד חזקה. אם הייתי יכול להוציא מהר מיליון קלטות כאלה, אני אומר לך שהמצב היה משתנה לטובה. ופרי המלאכה, מלאכת הקודש נעשית בכל השנים האחרונות, בנושאים האלה אתה רואה גם שהגוש של שומרי תורה ומצוות הולך וגדל בצורה מדהימה שאף אחד לא יכול לשער מאין זה בא. ואני אומר שוב פעם, שאם אנחנו היינו משכילים, כן? ולא מעניין אותי המומנט הפוליטי, לא מעניין אותי בכלל, כי אני לא חושב שהפעולות שנעשות דרך שם הן פעולות שמשנות טעם. להזיז חוק פה, חוק שם, הרבה לא זז, לשנות הרבה לא, להרגיז כן, הרבה קוראים לזה סחטנות וכו' וכו', אפילו שיש דברים שהם בצדק, זאת אומרת בצדק שמגיע הכסף לציבור כזה, אבל זה לא משנה את העם. מה שמשנה את העם זה הסברה, לבוא לעם, להביא את ההוכחות לפניו, ושעשה מה שהוא רוצה, זה חסר. לכן אנחנו מפיצים קלטות בכל מקום שהמסר יגיע. אני לא מכיר שיטה יותר טובה, אתם בלוויזיה אין לנו, רדיו אתה רואה שסגרו בתואנות שווא, כאילו זה מפיל מטוסים, למרות שנתגלה אחר כך שזה מעשה שנעשה על ידי ערוץ ממלכתי, שדאג שמישהו יתה את כל התדרים לשם, ועכשיו מגלים יותר מזה, שהערבים בעצמם, הפלסטינים, גם הם מפריעים עכשיו למטוסים ואין שליטה עליהם, אבל זה המצב, אנחנו מסורים כרגע בידם, הכוח בידם. לנו נשאר רק דבר אחד, להסביר לעם את האמת, ירצו יעשו, לא ירצו לא יעשו, אנחנו לא יכולים לכפות אף אחד.
אבל זה המסר היחידי שאנחנו יכולים לעשות. מי שיעזור לנו יהיה שותף בהצלה הזאת. כן. אז ככה, כל מי שמחפש משיח שימצא אותו בבית שלו, זה המשיח שלי יושב מעליי. הוא הזיר אותי בתשובה. אז שלא יגידו שאתה חמור. הלוואי, אני... לא, כי ידוע שמשיח בעל חמור. אני מוכן להיות החמור שלו. כן. יש לי שאלה שאולי קצת אישית, אבל... אני לפני שנתיים קיבלתי כמה מפות, סימנים, שאולי אני צריך לחזור בתשובה. קראתי להניח תפילין כל בוקר, משתדל לשמור שבת, עושה הכל. אמרת, כתוב, שפיתחו לי פיתחו של מחט, פתחת את פיתחו של עולם. אני חושב שפתחתי פיתחו של מחט. וברוך השם, בחודש האחרון אני משתדל גם להתחזק. אבל אני חוטף יותר מכות ממה שהייתי לא דתי. כנראה סוגרים איתך את החשבון מהר. עכשיו יהיה לך דף חדש נקי. יש חובות, תראה, מי שיש לו חובות אוברדרפט, והוא אומר, תשמע, אני רוצה לפתוח חשבון חדש, אומרים, אין בעיה, אבל סגור את הישן. אז לא נורא, אתה בדרך הנכונה. פעם שאל אחד את החפץ חיים, אמר לו, כבוד הרב, שנתיים אני חוזר בתשובה ואני עדיין מרגיש שאני באותו מצב. אמר לו, זה לא נכון. הוא אמר, למה הדבר דומה? אחד שנכנס לביצה ושוקע. ברגע מסוים הוא החליט לצאת מן הביצה. הוא יוצא החוצה, אבל עדיין הוא עובר בביצה. והוא שואל, למה אני עדיין מרגיש במיצה? כי המהלך שהלכת, אתה צריך לחזור, נכון? רק הפעם פניך מועדות החוצה, ולא פנימה. זה ההבדל. אתה בדרך החוצה עכשיו, בעזרת השם, ואתה תעבור את היסורים. תודה שלי, אבל מה היום צריך לעשות כדי באמת להרגיש יותר טוב? כי מבפנים אני מרגיש שאני צריך לעשות. אם תשמח בכל מה שמביא לך הקדוש ברוך הוא, גם היסורים יעברו בקלות. כבוד הרב, שלום. כתוב בתורה שכל דבר שקורה לבן אדם זה על פי מעשיו. יכול לקבל שכר או עונש. ואומרים גם שכל דבר שקורה לבן אדם זה לטובה. איך אתה מסביר את הקשר בין שני הדברים האלה? פשוט מאוד, אדם שעושה עבירה, מחיר העבירה זה עונשה, אדם שעושה מצווה, שכר המצווה זה שכרה, וכל מה שאדם פועל, ככה הוא מביא על עצמו. אבל מה זאת אומרת, שאם אדם מקבל עונש, איך אפשר להגיד שזה לטובה? איך עונש לטובה? כן. לדוגמה, לוקחים ילד בשביל לעקור לו שן, זה לטובה או לא לטובה? לטובה. למה לטובה? נהיה לו פחות שן. אבל זה יותר טוב ממה שהיה קודם, נכון? זאת אומרת, גם העונש הזה שהוציאו לו את השן, זה לטובתו. לפחות שימשיך את חייו בלי הכאבים של השן. זאת אומרת, פעמים האיסורים באים בלית ברירה בשביל למרק את העמון. והמירוק הזה הוא לטובה. ניתוח. הלוואי ולא צריך. אבל אם צריך, הלוואי ויצליח. ואם זה מצליח, זה היה לטובה. כן, תביא לו, בבקשה. אני בן לאבא דתי מאוד. ואני אדם מאמין מאוד. יש לי אמונה בלב, והרבה דברים אני לא אפרט מה אני עושה. ואני פה בזכות רבנית חדשה שיש בישראל, סיגל קוראים לה. כן. יש הרבה דברים בדת הזו שאני מאמין שיש בורא עולם, קוראים, לא סתם קוראים דברים, אבל שכל הזמן מדברים על העולם הבא, על העולם הבא, מי היה שם? מי יכול לפרט? מי יכול להגיד מה זה? איך זה? למה זה? אם תלמד ספרים שמדברים בזה, כגון הגמרא, או מדרשים, או שתלמד את הזוהר הקדוש, בקריאה אפילו, בלי להאמין, תוכל לראות, יש מסכת גן עדן ויש מסכת גיהנום, שכתוב בדיוק גם את המידות של המקומות האלה. תיקח ספר שנקרא שומר אמונים, שם זה מובא, מסכת גיהנום, מסכת גן עדן, לפי מידות. מי היה שם? הקדוש ברוך הוא נתן למשה רבנו את כל התורה, את כל הבריאה, את כל הגלקסיות, והכל נמצא בתורה הקדושה. כל מה שיש שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו נמצא בתורתנו הקדושה. עכשיו, מי היה וחזר? גם גויים היו וחזרו. מתים קלינים, סיאנסים, גלגולי נשמות, היפנוזה, ילדים אוטיסטים, חומר רב יש בזה גם באינטרנט של גויים, לא יהודים דווקא, שיש להם מחקרים שמוכיחים על חיים לאחר המוות,
על הישארות הנשמה ועל קשר בין העולם ההוא לעולמנו זה. יש לי קלטות גם שמדברות בזה 3 שעות, רק הנושא הזה, עם הוכחות. זאת אומרת, הדברים הם פשוטים וברורים. אם תרצה במקורות שלנו, יש. אם תרצה אצל הגויים, גם יש. אם תרצה עובדות מחקריות, גם יש. איך אפשר לבדוק את העובדות האלה? אז אמרתי, אם תרצה, אם ממש מתחילה ועד סוף, אני מציע לך, גש לסמינר של ערכים, תיכנס לשם במשך מספר ימים שוב בבית מלון, יש מרצים שמדברים בנושאים האלה, ייתנו לך את כל החומר הכתוב לעיון, את כל המקורות, ותתמודד מול החומר. זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שאני שואל בשם חבר חילוני, שקצת לא נעים לו לשאול את השאלה הזו. אני עובד הרבה עם הציבור החילוני בעיקר. הציבור הדתי זה צד שאני אוהב, אבל אני לא מתעסק איתו בחיי היום-יום שלי. כל הזמן אני, הוא בא גם לא מזמן מחוץ לארץ, ואני לקחתי אותו לקברות צדיקים. הוא אומר לי, תשמע ישראל, אני מטייל בהרבה מוזיאונים בעולם, בהרבה מקומות בעולם, רק כשאני בא לקברות צדיקים, ופה בישראל, רוב האנשים שבאמת הם מקבצי נדבות, לצערנו, זה הציבור הדתי, הציבור המאמין, חליפות, ואתה רואה, אנשים ממש דתיים. אז איפה הקדוש ברוך הוא שמשפיל את האנשים עד כדי כך שבעיקר לציבור הדתי, שזה מה שאני רואה, שהוא זה שמקבץ לנבות. כמעט, אני לא רואה אנשים חילוניים שמקבצים לנבות, למרות שזה קיים. אבל איפה הכבוד? אנחנו... שמעתי, שאל... אני רוצה לשכנע אותו לחזור בתשובה. שאל מן אחד את רבי עקיבא, אלוקיכם אוהב עניים? אמר לו רבי עקיבא, כן. אמר לו, למה לא מפרנס אותם? אמר לו, בכדי שנזכה בהם לחיי העולם הבא. זאת אומרת, צדקה תציל ממוות. הקדוש ברוך הוא עשה חסד, ולא ברא את בני האדם שווים. שאם היו נבראים בני האדם שווים, לא היה את העניין של צדקה שתציל ממוות. ואם כולם לדוגמה היו עשירים, אף אחד לא היה עובד בעירייה. אף אחד לא היה מוכן להוריד את הזבל. למה? אני עשיר. שהוא יוריד, אומר, אבל גם אני עשיר. אז מה יהיה? אלא מה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לא שווים בכוונה, אבל לא שווים סתם. ציווה את העשיר לתת לעני. את העני עמך, את של העני הכסף נתתי עמך. אתה העשיר צריך לזון ולפרנס את העני. זו מצווה שמוטלת עליך. מה אתה זוכה בזה? גדולה צדקה שעושה עני את העשיר מאשר העשיר את העני. כיוון שהעשיר נותן פרוטה לעני. אבל העשיר ניצל ממוות בזכות הצדקה. כשהתורה מצווה את עם ישראל לתת במדבר מחצית השקל, היא לא מבקשת שקל, מחצית השקל. אמרו חכמים, למה מחצית? מחצית זה אותיות מם חד צדיק יו תו. האות האמצעית צדיק כנגד הצדקה. האות הראשונה מם, והראשונה מן הסוף תו. אותיות מת. האות השנייה מההתחלה, והשנייה מן הסוף חד יוד, חי. כשאדם נמצא בין חיים למוות, צדקה תציל ממוות. זאת אומרת, כל הקרוב לצדקה חי, אותיות חי קרובות לצדיק. כל הרחוק מן הצדקה מת, זה האותיות ממתיו שבמחצית. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עשה חסד, שנתן לנו שיהיה עניים, כדי שנוכל לזכות בהם לחיי העולם הבא. יישר כוח, תודה רבה. תודה. כן, הנה שם. לדעתי, אם הדתיים היו מתלכדים ביחד, כל הדתיים, אז בואי אני אגיד לך, אני בוחר. את יודעת במה אני בוחר? במה שהקדוש ברוך הוא בוחר. את יודעת במה הוא בוחר? בתורה ובמשה עבדו. זה מה שאני בוחר. בני אדם זה בני אדם. בבני אדם משתנים. דבר אחד לא משתנה.
התורה הקדושה לא תשתנה לעולם. אל תפתחו בנדיבים בבין אדם שאין לו תשועה. אדם נתון לשינויים. הכותרת של הערב הזה הייתה יהודים ללא שינוי. בבחירות האחרונות ברק אמר שהוא יהיה ראש הממשלה של כולם. רגע, והוא רצה ממשלה רחבה, רחבה. בסוף יש לו משהו כזה קצר וקצר, וכבר יש לו התנגדויות. הוא אמר ישראל רוצה שינוי. תשמעי מה שהוא אמר. כשהוא אומר ישראל רוצה שינוי, אני מבין דבר אחד, שישראל טעתה עד היום, והיא רוצה שינוי. לא רוצים להמשיך בטעות של קודם, רוצים שינוי. אני יהודי ללא שינוי. 3,300 שנה אין שינוי. התורה הזאת נצחית, חוקת עולם לדורותיכם לא תשתנה. אל תבטחי באדם. את צריכה לדעת רק דבר אחד. בואו אנחנו העם, נעשה את מה שמוטל עלינו, ואנחנו נביא את המשיח. אם נחכה שפלוני ואלמוני, אוי ואבוי לנו. הפוליטיקה קיימת 50 שנה, וב-50 שנה הצליחו הפוך להרחיק את היהודים מהיהדות. הבעיה של רוב הציבור שיושב פה, שהוא לא יודע בכלל למה קמה בכלל המדינה. הרבה תמימים חושבים שהמטרה הייתה פה להקים מדינה בשביל שלעם היהודי יהיה בית. זאת לא הייתה הכוונה. הכוונה הייתה להשתמש בלאום היהודי, לא בדת היהודית, בלאום היהודי בשביל לקבל מקום שבו לא יהיה יותר יהודים. יהודים אותנטיים, יהודים מקוריים, יהודי הגלות, זה לא רצו. רצו פה עם חדש, מודרני, אירופאי, מערבי. המדינה הזאת כל הזמן מדברת על זהות ושותפות ערכים עם אמריקאים ואירופאים. לא רוצים את דת ישראל, לכן מדברים על הפרדת דת ממדינה, לכן עדיין אין חוק מי הוא יהודי, בושה וכלימה, לכן רוצים התבוללות, לכן מביאים 2/3 מהרוסים גויים ביודעין. למה? כי רוצים שהמאזן יהיה חילוני יותר מדתי, שהמדינה תישאר בזהות חילונית. לכן הכותרת הייתה ישראל רוצה שינוי, להשתחרר מהכבלים של הדתיים. זה מה שרוצה. ועכשיו אלה נבחרו לא סתם. אם בוחר ברק את ביילין, כשהוא יודע את השקפותיו, והשקפותיו כתובות בספר, זה ספר שהוא הוציא. מה שמצוטט מפה זה מספר שהוא הוציא. יוסי שריד ידוע מי הוא. וכן האחרים, יש פה מטרה מוגדרת. הם מבינים זה הצ'אנס האחרון לשנות את העם הזה להיות חילוני. זהו. זו ההזדמנות האחרונה שלהם. ואנחנו צריכים לעמוד מול הפרץ הזה ולהשתדל לתת לעם לבחור בצורה שקולה. אין לנו את האמצעים שלהם. הם 24 שעות מדברים, בלי הפסקה. אנחנו תראי הרצאה פעם בחצי שנה בחיפה, שם, פה, שם, קלטות קצת, זה מה שיש לנו. וזה נס, נס. תקשיבי כמה זה נס. קלטת פלסטיק, קלטת פלסטיק, מסוגלת לשנות בן אדם שלמד 12 שנה או 20 שנה, שעה וחצי משנה לו את כל הראש. זה נס. והם משתוללים, הם לא יודעים איך להתמודד עם התופעה. רק פרסמו פה מודעות שאני בא, מיד יצאו פקחים ואחרים להדביק מודעות לבנות, שלא יראו שאני מגיע בכלל לחיפה. באחד האתרים באינטרנט, אתר שנקרא חופש לשמאל, כתבו, מזמינים את כולם להפגנה נגד ההרצאה של אמנון יצחק בחיפה. היום אני יודע שאף אחד לא קורא אותם באינטרנט, כי לא הייתה הפגנה. אבל מה? הם עובדים יומם ולילה לסתום פיות. אנחנו אומרים שזה דמוקרטיה. דמוקרטיה, תן לי לדבר. אחמד טיבי יכול לדבר, עזמי בשארה יכול לדבר. אנשים שמוגדרים כאויבי מדינה, ככה מגדירים אותם אנשים בתוך הכנסת, ואנשים האלה יכולים לדבר, יכולים לקבל משרה, ואפילו ועדת חוץ וביטחון, ויהודים כמוני, שמדברים רק דברי תורה, לא נגד אף אחד,
תשמע, זה התורה, קיבלנו א', ב', ג', ד', תרצה, תקיים, לא תרצה. זה לא. זה לא ייכנס לבתי ספר, זה לא ייכנס לצה"ל. שירתי בצה"ל, שירות מלא, גמרתי בהצטיינות, 12 שנה מילואים. מה אתם רוצים? למה אני לא יכול לדבר? למה יוסי שריד כן יכול לדבר? למה אחרים כן יכולים לדבר? למה? כי הוא מביא את המסר היהודי האמיתי, מה שאנחנו לא רוצים שישמעו. כן. משום שמה שיבוא על הרשע יכול לקרוא גם לשכן שלו. לדוגמה, אם ראוי הרשע שתהיה דלקה אצלו בבית ואת גרה בשכנות, את עלולה גם כן לדלק. למה אני צריכה לצאת ארבום של רשע של השכן שלו? לכן הזהירו אותך, אל תתקרבי אליו. עכשיו, אם אני מוסרת את הקלטות שלך לשכנים, האם אני יוצאת ידי חובה של הוכיח את עמיתך? כן. אם את נותנת, יוצאת ידי חומה, תוכיח תוכיח את עמיתך ומקיימת מצוות תוכחה מדאורייתא. תודה. אשרייך. כן, תעבירו פה. כן, שם עם הירוק. שתי שאלות, נו. תן להעביר את המיקרופון, בבקשה. כבוד הרב. כן. אני מחכה הרבה זמן. הנה, שודים, יש פה שודים. כן. לא לבוא עד פה, תשארי שם. כן. טוב, אני רציתי לשאול שאלה. אני שומרת שבת, לא מעשנת ולא נוסעת במשך חודש. ואני מדליקה אורות ורואה טלוויזיה, ורציתי לשאול אם אין ניגוד בין שני הדברים. כשאתה מדליק את האור יש ניצות. ואני רואה טלוויזיה והכל, ואני לא יודעת אם אני עושה מצווה או עושה יותר עבירה. ובכן, מה שאת שומרת זה בסדר, ומה שאת לא שומרת זה לא בסדר. אסור להדליק אור בשבת, ואסור לראות טלוויזיה גם בימות החול. אבל מה, זה לא בעיה. שעון שבת עולה כמה גרושים, פתר את הבעיה, ואם לא תרצי, תשאירי את האור דלוק בסלון ובהול, איפה שאת צריכה, משם לא ישנים. זה עולה 2 שקלים לשבת, כסף קטן. אין סיכוי להתחשמל כשלא נוגעים בחשמל, יש אור, איפה שצריך חושך, אין בעיה. עכשיו לגבי טלוויזיה, עד שמגיע יום קודש, יום חול, יום מנוחה, יום שקט, צריך את כל הקשקושים, את כל הצרות, את כל הבעיות של כולם. אבל זה קשה להיכנס בבת אחת לכל הדת, אני לא יכולה גם להוריד את הטלוויזיה וגם את הסיגריות וגם את הנסיעה. יש לי עצה, תלכי שבת ראשונה ושבת שנייה להתארח אצל אנשים דתיים, לא תרגישי את החסרון כי תהיי בבית אחר, שבת שלישית תראי שאי אפשר עם טלוויזיה. טוב. בעזרת השם תצליחי. בעזרת השם, תודה. כן, שתי שאלות פה, הנה כאן. שאלה ראשונה, רציתי לשאול למה, אם יש נשמה, למה אנחנו מקבלים את העונש, זאת אומרת, אם יש גוף ויש נשמה, למה אנחנו מקבלים עונש, בזמן שאנחנו עולים למעלה. למה הגוף לא מקבל את העונש בזמן שהוא עושה עבירות? מי אמר שהגוף לא מקבל עונש? כשיש לבן אדם ייסורים, הוא מרגיש את זה בגוף ובנשמה. בגוף, אבל למה למעלה שהנשמה עולה? מתי? אחרי הפטירה? כן. למה היא מקבלת עונש? משום שהיא החוטאת. אם לא היה הנשמה, לא היה שכל, היה יכול למנוע את האדם, אבל לא מנע. לכן הוא שותף. לא יכולה למנוע. למה אני, אם אני מחליט לא לעשות עבירה, אני לא עובר? למה? משום שאני יכול למנוע. שאלה שנייה. שאלה שנייה, אנחנו יודעים עד היום שיש שתי סוגים של אנשים. יש חילונים ויש דתיים. אבל יש כאלה מגדירים את זה גם באמצע. ואני יודע שאין אמצע, את זה אפילו אצל הגויים אין, אצל אף אחד אין, אפילו אצל יוסי שריד אין אמצע. הוא מבין שיש תפירה, לפחות הוא עומד על שלו, אני כופר. אבל פתאום הכניסו לנו לראש שיש אמצע. והשאלה, יש כמובן חייב להיות איזה מישהו גורם שהתחיל עם הדבר הזה. עכשיו אנשים מתחילים להבין שאין אמצע, אבל ההרס לאט לאט הולך ונקטן. השאלה, אלה שמתחילים להבין שאין אמצע והם שיקרו על עצמם, השאלה,
אם יש איזה משהו, אם יש תרופה לאנשים האלה, כדי להוציא אותם מזה. כן, יש תרופות הרבה. התרופה האמיתית זה לחזור בתשובה. כשחוזרים בתשובה, הופכים להיות שומרי תורה ומצוות חרדים, אין אמצע. אין דתילוני. אין דתילוני. אבל צריך לדעת, כתוב שיבוא משיח בדור שכולו זכאי או בדור שכולו חייב. זאת אומרת, לא יהיה ממוצע, אנשים ילכו לקצוות, או יהיו בצד החילוני הגמור, או בצד הדתי הגמור. אז לכן תירגע, ככה יהיה. רק רגע, חכו, אני חייב להגיע לסיום, לפיניש, רק שנייה. אני רוצה להספיק להראות לכם גם סרט קצר, מרגש מאוד, מבנייני האומה, משהו שילהיב קצת הלבבות. בבקשה. לעמוד. אתה יכול לשבת. אחי, ככה. שלום, קוראים לי עופר יאשר, אני חודשיים חוזר בתשובה. ברוך השם. באתי לפה לשמוע את הדברים שלך, ואני מבין כמה שאתה חכם. אבל אני רוצה להביא לך עוד הצעה אחת. נכון, שאתה, מה, כאילו אני אשאל אותך, אני אראה אם אני צודק במה שאני אומר. מה המטרה שלך, אמנון? שכל העם ישמע את הדברים שלך והתחזקו, לא כאילו שיעשו אותך גדול, אתה בן אדם מאוד ענב. תיזהר, הוא בא מאחוריך. נכון או לא, אמנון, אני צודק או לא, תענה לי רגע. אנחנו לא... הרב אמנון, סליחה. אל תתלהב, אל תתלהב. טוב, בסדר. דבר לאט כמוני, יש זמן. לאט, תרחיק קצת, דבר ברור, לאט לאט. מה המטרה שלך? עכשיו אתה מחזיר בתשובה, אני גיליתי כבר שאתה מציל נפשות, שזה דבר פי ארבע יותר יפה, למה המציל נפש שלך בישראל מציל עולם ומלואו. אבל עכשיו... שנייה, רגע, שנייה. חבר'ה, לא כל פעם נמחאו כפיים, כשאני אעשה ככה, תמחאו כפיים. אבל עכשיו, תסכים איתי, יש לי אחות מאוד דתייה, אבל היא שומעת אביב גפן, והיא נשארה דתייה. עכשיו, אביב גפן הוא יהודי. ורשום בתורה, עם ישראל, אחים זה לזה. עכשיו, זה שאתה צוחק עליו זה לא בכוונה, אבל אני איתך מה עשית עכשיו. גרמת לו לפחד ממך בלי שהוא ידע. תראה כמה אנשים צחקו עליו. אם אתה תתחיל לכבד את החילונים, תראה להם את הדברים הטובים שיש בדת, כמו שאני, איך חזרתי בתשובה? ראיתי בהתחלה את הדברים הטובים. ראיתי את כל העבריינים בשכונה שלי, איך הם חזרו, איך הם ויתרו על כל הכבוד שהיה להם. אבל מה הם קיבלו? קיבלו אישה דתייה, כי נכנסו למשפחות טהורות. זה התשובה שלך, אמנון, זה, אתה עושה עבודה מאוד חשובה, תמשיך בה. אבל תפסיק לצחוק על החילונים, זה לא יפה, למה אני הייתי חילוני. עכשיו אני חכם, אני יודע כל מה שאתה אומר, אתה צודק. אבל אם עכשיו יעקב אחי מאיר שומע אותך, מה הוא אומר? יש לו כוח גם בתקשורת. זה מלחמה. אנחנו רוצים שיש שלום, שכולם ישבו פה וישמעו את הדברים שלך, אתה מאוד חכם. תראה, הם מוחאים לי כפיים, סימן שאני אמיתי. חזק וברור. חכה שנייה, לא באתי חס וחלילה, שלא באתי חס וחלילה לפגוע בך, באתי לעזור לך. אם אתה רוצה, תיקח אותי איתך, אני אתן לך את הנשמה. תראה, אני אגלה לאנשים סימנים. שנייה, אני חייב. אני מגבניק, אני שלוש שנים בכותל, רק עכשיו, לפני שאני משתחרר, חזרתי בתשובה. אתם יודעים איפה אני שרת? בכותל! סימן אחד. אם אנשים, זה הפתם החמוד הזה עכשיו. אם תגיד לו על זוהר ארגוב, תראה איך תחזק אותו. זוהר ארגוב, מה היה לו? היה לו כסף, היה לו הכל! אבל בשביל מי הוא חשב שזה? בשביל זכות הקול שלו. הוא לא... הוא מת, נכון? התאבד. אבל הוא השאיר פה את מי? את מי הוא השאיר פה? פד, גילי. גילי עכשיו, אתה יודע מה? היה נרקומן, קבץ נדבות. אתה יודע מה עכשיו הוא? חוזר בתשובה. מקווה שהוא יצליח. אתה רואה? תעשי להם את הדברים האלה, תראה להם שבתוך החילוניות יש שכר גם. תראה בן אדם בעל עסק דתי. תראה בן... הוא אומר תודה, אם הוא יצליח להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, ייתן לו עוד, אבל שלא ישתגע, למה כסף יעבר עיני צדיקים. אבל אם תראה, בעל עסק חילוני, שאומר תודה רק לעצמו, אז אתה תראה איך הוא נופל. אני צודק או לא? תראה, אתה מוחא לי כפיים גם. אני כולה חודשיים דתי, תראה איזה מתנה קיבלתי, איזה שכל זה פתח לי. אם תוך חודשיים קיבלת שכל כזה, אוי ואבוי, אם היה עוד ארבעה. עכשיו יש לי משהו לפני שאני יושב. באתי לפה היום לא לשמוע את הדברים שלך, אנחנו שומעים אותם בבסיס, אנחנו יודעים כבר שאתה חכם. באתי לראות שאני לא טועה. אם הייתי בא רואה פה שתי אנשים, אחד, שתיים, הייתי אומר בוא נה, אני משוגע.
כל אלף סוגעים. אני שואל, אתם סוגעים? אני טעיתי שחזרתי בתשובה. אם אמא שלי הייתה רואה אותי... אפשר לתת לך ציצית? בכבוד. הוא רוצה לנצל את הערב כהזדמנות, הוא מאוד מתרגש, הוא אומר כך, הוא מבקש סליחה מאמא שלו, ש-21 שנה רצתה להחזיר אותו בתשובה ולא הצליחה. בערב, ברך שהחיינו. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מי זוכר בציצית ומעיד? אשריך, כיסוי ראש, מי עוד רוצה?